אתם מאזינים לרדיו צלילי הקריות בהנהלת משה בחר. מוסיקה מכל הסגנונות בשילוב רעיונות ומפגשים עם אומנים, יוצרים, זמרים, מלחינים, מאבדים, כותבי שירה, סופרים ועוד. אתם מוזמנים להוריד את האפליקציה של רדיו צלילי הקריות ולהיות מחוברים 24/7 כאן ברדיו צלילי הקריות. אתם מאזינים לשדרן והמרצה אסף בראל, איש הברזל, מייסד השיטה האדם שנולדת להיות, דרך חיים שלוקחת אתכם להצלחה בכל התחומים האישיים והעסקיים. בתוכנית תקבלו את כל הכלים הטובים ביותר כדי לאמן את הראש בדיוק כמו שלומדים לאמן את הגוף. תלמדו לקחת אחריות על החיים שלכם, להצליח ולכבוש כל פסגת חלום שאי פעם חלמתם. אל תשכחו, החיים שלנו קצובים בזמן נתון. תנצלו אותם כדי לחיות חיים מלאי הצלחות. האדם שנולדת להיות, עם אסף בראל ברדיו צלילי הקריות. יושבת מעליי ורושמת בקרניה את יומי. את קרובה כמו גשם על ראשי ועל פניי, והמים שלפי לטעמי. את ואני אהבה, את ואני כן מוברק ורע על עד קצרי הים. את ואני, את ואני, כן, זה נשמע חזק יותר מן העולם. שמינו יום ולילה סובבים ללא רבות, זה מזה פעיל וזה שבים. מוציקי הקשת עוד נקשור ענן בחוץ ונאמר לו שמרעים ימים טובים. את ואני אהבה, את ואני כן אהבה, כמו ברק ורעם עד קצרי הים. זה נשמע חזק יותר מן העולם. מוציאי הקשת עוד נקשור ענן בחוץ ונאמר ראש מבעים ימים טובים. את ואני אהבה, את ואני כן אהבה, כמו ברק ורעם עד קצרי הים. את ואני, את ואני, כן, זה נשמע חזק יותר מן העולם. את ואני, את ואני. אהלן חברים, צהריים טובים. קודם כל אנחנו נפתח ונגיד שלום לשחר שחר, לבתיה כהן. אני אתקן אותך כבר ערב. מה זה צהריים טובים ומאוחרים? וכמובן גם המייסד והבעלים של התחנה, משה, מה נשמע? קודם כל אני רוצה לפתוח ולהגיד סליחה לכולם על העיכוב. אנחנו התקלנו בפקקים מטורפים. אין דברים כאלה, אין לכם מה לצאת לדרכים, אני אומר לכם, אין לכם מה לצאת לדרכים, כדאי לכם להישאר ולהזין לנו, אתם תהנו הרבה יותר.
הפקקים מטורפים בדרך, וזה היה הזיה. נכון, שחר? 3 שעות. 3 שעות, אין דברים כאלה. 3 שעות. אבל זה 3 שעות של זמן האיכות. כן? אפשר לעשות טלפונים. זמן איכות, זמן איכות. לא, לא משותף. אפשר לעשות טלפונים, אפשר לשלוח הודעות, אפשר לעשות המון דברים. כן. כן, עלינו הרבה סרטונים. כן, למחורי קפה ומתאבקים, זה קצת בעייתי, אבל היה בהחלט... זה גם משהו שצריך לעבוד עליו, את יודעת. צריך לחשב אותו מראש. נכון. זה היה זה. חבר'ה, אם אתם, מי שמתכנן לעצמו להשתמש בווייז, טיפ, כנסו לרכב. אם אתם תכננתם קודם להשתמש בווייז, וכתוצאה מזה תכננתם את הנסיעה, זה מה שניסיתי כבר 3 ימים כדי להגיע בזמן. עממה, זה המציאות הפכה לי על הפנים, ואחרי 10 דקות נסיעה, זה פשוט התעדכן ונתן לנו עיכוב של שעה בנסיעה. אז אחרי שהוצאתי את כל ההתנצלויות החוצה, ותודה לכולם שהצטרפו ומאזינים, אז אנחנו מתחילים. אנחנו מארחים היום את שחר שחר, שתכף תספר על עצמה. התוכנית היום מתעסקת בתוכנית עסקית, מה המשמעות שלה, למה זה חשוב. ושחר שחר. תציגי את עצמך. אז קודם כל, חג שמח, מועדים לשמחה, תודה שהזמנת אותי, תודה שאתם מערכים אותי פה. אני שחר שחר, מאמנת עסקית ומנטלית. הצד המנטלי הוא קלפי תארות ותקשור, אני יודעת שעל פניו זה נשמע לא קשור, אבל אני חייבת את זה לבת שלי. הבת המאמנת שלי שהיא בת 22 היום ומטיילת בעולם. שבגיל 3 היא חיה גלגול אחר. היה לי ילד שקראו לו סודת, ואז הבנתי שיש דברים מעבר שאני לא יודעת, והתחלתי לחקור וללמוד את הנושא. עד לפני 2 במשך 26 שנים הייתי סמנכלית כספים, ולאורך השנים הדבר הזה פשוט הלך יד ביד. ומה שאני עושה היום זה גם ללוות עסקים בלבנות את התוכנית העסקית שלהם, ואת התוכנית עבודה, וללמד אותם איך לנהל עסק, ומהצד השני, לפרק את החסמים בכלים שהם קצת לא שגרתיים. וזה מדהים איך שזה עובד. אז זה מה שאני עושה. יש עוד כל מיני דברים, אבל שלמדתי בחיי, אני מדריכת נהיגה מוטורית, אני מטפלת ברפואה סינית, אבל נשאיר את זה. ויש לה חיוך חובש, דרך אגב. כן, כי... גם לך. תגידי, תודה. שאלה קטנה, כדי שאנשים יוכלו להבין, כי הנה אני מכירה אותך פעם ראשונה. הדבר הזה, זה בא ביחד? זאת אומרת, כשאת אומרת, אני גם... כאילו אם אני רוצה לעבור רק לפתיחה של טארוט, או אם אני רוצה לעבור רק למסלול של אימון עסקי, כי אני לא מאמינה בטארוט, זאת אומרת, זה משהו שאת מחברת אותו כמקשה אחת? אז בוא נגיד שאת נוגעת בנקודה שהיא אחרי 26 שנה של דוחות מאזנים ותקציבים, החלטתי שאני עוזבת הכל, הולכת הכי רחוק ופותחת עסק עצמאי של קריאה בקלפי טארוט, קורסים, סדנאות, וזה באמת מה שעשיתי במשך שנה שלמה. ואיכשהו כל פעם שהגיעו אליי אמרו לי, אבל תקשיבי, תוך כדי תהליך, אבל את לא רק קוראת בקלפים, אני רוצה איתך תהליך כזה ותהליך כזה, ובאיזשהו מקום זה כל הזמן ישב שם הדיסוננס הזה, שהקלפים לבד לא באמת מייצג את מה שאני עושה. ואני מודה שגם לי זה היה שם איזשהו קושי להישאר רק בקלפים. והלכתי למקום שאני עושה הכי טוב, יודעת הכי טוב, מספרים, אקסלים, והבנתי שהכלי הזה עובד ביחד. אז נכון שיש עוד לקוחות מהשנה שעשיתי גם וגם שמגיעים רק לקריאה, ונכון שהמשפט הרווח שאני שומעת כשאני מציגה את עצמי, בדרך כלל מאנשים שרוצים ליווי עסקי, זה אל תגידי שאת קוראת בקלפים, זה נשמע לא רציני. אני מודה שגברים אומרים לי את זה יותר, נשים פחות, נשים אומרות לי וואלה מעניין אני מתחברת. אבל זה משפט שאני שומעת כמעט באופן קבוע. אז כן, אפשר לבוא רק לקריאה בקלפים, ואני לא אציג בפני כל מי שאני מלווה בליווי עסקי את הקלפים. אני גם מזהה למי זה מתחבר ולמי זה לא. אני מודה שבשנה של הזום עכשיו, של הקורונה, שעבדתי בעיקר בזום, אז יש מצבים שהייתי שולפת קלפים גם לי, שהפרסונה מולי תדע, כי לפעמים כשמשהו ממש נתקע, זה פשוט שם לי את האצבע על מה חוסם ומה עוצר שם. אז לפני שאנחנו נדבר על טארוט, כי טארוט אנחנו נשאיר את זה לסוף, ואיפה זה פגש אותנו, ואיך השתמשת בקלפים מול מספר לקוחות שלך, בוא נדבר על תוכנית עסקית.
בוא נדבר למה זה חשוב, תוכנית עסקית. אני יכול להגיד לכם, אני בתור יזם בתחילת הדרך, הבנתי שאחד מהדברים על מנת להצליח, זה צריך לבנות חזון. להגיד מה אני רוצה, איפה אני רואה את עצמי. בדיוק, אולי תסבירי פשוט לאנשים שלא מבינים מה זה בכלל תוכנית עסקית. כי בוא נגיד ש90% לא מבינים את המשמעות בכלל בשביל להשתמש בזה. מה זו תוכנית עסקית? אז בואו נחלק את זה לשניים. יש תוכנית עסקית ויש תוכנית עבודה. תוכנית עסקית זה המסמך האסטרטגי. זה התכנון, הוויז'ן. בדיוק, הוויז'ן, איך אני רואה את העסק. מה הערך שאני נותן, מה היעדים, מה החלום שלי, זה מה שנקרא, החוברת הזאת שכותבים בה הרבה, זה התוכנית עסקית. שהיא מלאה בדרך כלל. שהיא מלאה, באמת, במה זה העסק הזה, איזה ערך הוא רוצה להביא לעולם. והתוכנית עבודה זה בעצם המסמך הטקטי, זה מה שלוקח את המסמך, את התוכנית העסקית, ופורט אותו למעשה למספרים, לתוכנית... שהוא קצת יותר משעמם בגדול. שהוא מה שאתה צריך לנהל באופן השוטף. לנהל כל חודש את התזרים מזומנים, את התמחור של המוצרים, לדעת איפה העסק נמצא בכל זמן נתון. זה העבודה השוטפת. אתה יכולה לתת לנו דוגמה של משפט אחד, מה זה ומה זה? זאת אומרת, נגיד בוויז'ן שלי אני חולמת שיהיה לי משרד, נגיד עם 3 עובדים, ואיך את פורטת את זה לתוכנית העבודה? נגיד, אוקיי, דווקא רציתי לקחת מוולט דיסני, החלום שלו היה להצחיק את כל שאנשים ישמחו. פשוט שיבינו את המשמעות. וכן, זה כאילו היה לו איזושהי אסטרטגיה, איזשהו חלום מאוד גדול של לשמח ולהצחיק אנשים. שזה התוכנית העסקית. הצליח. מה? הוא הצליח. ביג טיים. ותוכנית העבודה זה איך אני עושה את זה בשטח, כמה כסף אני צריך להשקיע, מאיפה אני משקיע את הכסף, מה הריביות שאני אשלם, מה העלויות, כמה הכנסה אני צריך לייצר בשביל לחסות את ההשקעה, בשביל שישאר לי רווח אחר כך בכיס. התוכנית עבודה היא כבר ממש על השבט על המספרים, אחת לחודש. אני אגיד לכם את זה ככה, כשאנחנו שומעים אקסלים ותוכניות עסקיות, זה אחד מהדברים שאנחנו נתקלים ב... בסדר, משה? יש? אין בעיה. אחד מהדברים שאנחנו נתקלים בהם זה הקושי להתחבר למסמכים ולייצר מספרים, כי לכל אחד יש את הפוביות שלו להתעסק בדברים שאנחנו לא אוהבים. זה, אפרופו, דיברנו על זה גם בעולם הריצה. נכון. כשאתה בא ואתה, יש לך עכשיו פתאום עסק. הרי אם, בוא נשים את הדברים על השולחן. כל עסק, גם כשאנחנו היינו בתור שכירים, לפני שיצאנו לעצמאות, כל עסק יש לו תוכנית עסקית. כל עסק יש לו מאזן. לכל עסק הוא מנהל תזרים מזומנים. כל עסק רושם, לא שומר חשבוניות, שומר קבלות, אומר לעצמו, כי אני רוצה בשנת X לעשות השקעה בתוכנה חדשה, אני רוצה לקנות רכב, אני רוצה להחליף רכבים לעובדים שלי, אני רוצה להעלות משכורות, איך אני מייצר את זה? זאת אומרת, זה לא, את בן אדם, מנכ״ל, לא מתעורר באמצע הלילה ומחליט, אוקיי, אני איך לעשות פעולה כזו או אחרת. כן. לא, הוא יושב ובונה אסטרטגיה. ולכן כשדיברנו לפני כן, ובתחילת השיחה אמרנו, כאילו, קודם כל בונים את החזון. מה אני רוצה לעשות? ואחרי שאני מגיע לחזון, מה אני רוצה לעשות? באים ופורטים את זה לתוכנית עבודה, כמו ששחר אמרה. אנחנו מתחילים ובונים תוכנית עבודה, איך אני מגיע לחזון שלי. אחרי ששמתי את התוכנית העבודה, אני בא ואני אומר, אוקיי, בוא נתמחר אותה. אוקיי? עכשיו, איך אנחנו מגיעים למחירון? את, למשל, בתיה. בוא נשאר שאלה. העסק שלי, אני מעצבת פנים וסטייליסטית, אז העסק שלי אין לו מחירון. כן, זה לא שעכשיו אתה פותח ויש מחירון. הערך שלי, אני קובעת את המחיר. לפי מה שאני חושבת שאני שווה. אבל בסיס, כאילו, מה הבסיס למחיר? תשמעי, את שומעת פחות או יותר מה לוקחים בשוק. את יכולה להגיד, אני חושבת שאני מגיע לי יותר, אני חושבת שמגיע לי פחות. התחום שלי מאוד פרוץ. הקטע של המחירי, של לתמחר... כמה פעמים שמעת את זה, שחר, התחום שלי מאוד פרוץ? כן, אבל זה נכון, יש תחומים שהם... זה אחד הנקודות הכי קריטיות בעסק, התמחור. אני יכולה להגיד לך שכמעט ברוב המקרים, ההבנה כמה נשאר בכיס, בסוף, על כל שעת עבודה, אחרי המחיר שנתת, זה הבדל של שמיים בארץ. אני יכולה לתת סיפור קטן על לקוחה שמפיקת אירועי בוטיק, שהייתה לה התלבטות עם
לגבות על אירוע בוטיק של 20 משתתפים בתקופת הקורונה, הסגר, 4,000 או 5,000 שקל, זה אמור להיות משהו של כמה שעות. אמרתי, אז זה כבר לא משנה. תקחי מה שתקחי ונבדוק את האירוע אחר כך. ישבנו לתמחר את האירוע אחרי שהאירוע הסתיים. כולל הכל, כולל שעות עבודה, פדיקור, מניקור, כל מה שצריך בשביל האירוע הזה. כמה היא הרוויחה לשעת עבודה? וואו, איזו שאלה מתקילה. כמה? אחרי ביטוח לאומי, אחרי מס הכנסה. אז כמה עובדים היו לה, כמה הוצאות היו לה, מה היה לה? רק היא לבד? היא רואה, היא מפיקת אירועים, היא עושה את כל ההפקה. אין לי מושג. נדמה לי שזה היה 23 שקלים לשעת עבודה. אוקיי. אני יכולה להגיד שזה משהו שכמעט עם כל לקוח, כשאני יושבת על התמחור, הלסת נשמטת והעיניים נפתחות. מה שאת אומרת מאוד ברור לנו כבעלי עסק, אבל כשאתה פונה ללקוח, כשהלקוח מתקשר אליי ואומר לי כמה את לוקחת, ואני אומרת לו את המחיר, הוא אומר לי, את יודעת, היא לוקחת ממני 2,000 שקל פחות. זאת אומרת, הם לא מבינים את הערך הזה. טוב, זה כבר טיפול בהתנגדויות של לקוחות, זה כבר התנגדויות. זה, נגיע לזה אחרי זה. זה כבר מיתוג בהתנגדויות וכאלה, אבל... אבל מה שאני באה לומר זה שהרבה מאוד אנשים מפחיתים מערך של עצמם, אומרים, לא לקחו אותי, פה מתחילה הבעיה. עכשיו, ברגע שאת כבעלת עסק, בתחום שלי למשל, ששוב, התחום הוא לא, אין מחירון, זה לא עכשיו מחירון של רכב, אני יודעת מה הערך שלי, כמה שעות עבודה, מה אני נותנת. ברגע שהלקוח אומר לי, זה יקר לי, אני לא יוריד במחיר, אני יודעת מה אני שווה. ירצה אותי, יחזור אליי, לא ירצה אותי, לא יחזור אליי, שילך לאן שהוא רוצה. אבל זו אני, ויש הרבה שכן מורידים מהערך של עצמו. אף אחד במצב טוב, במצב שאומר, אני לא יורדת מהמחיר שלי, ואני מניחה שגם נשאר רווח נקי בשעת עבודה שאת מתמחרת. תשמעי, יש לי בעל רואה חשבון, אז תדעת כאילו. דרך אגב, זאת אחת הסיבות שכל שנה נפתחים בישראל 50,000 עסקים בינוניים וקטנים, ונסגרים 40,000 עסקים כל שנה, זאת הסטטיסטיקה. וכל מאמר בנושא מדבר כמעט על אותו דבר. יש את הצד הבירוקרטי של המדינה והקשיים של המדינה מערימה, אבל יש את המרכיב האנושי שהוא בעל העסק, שלא מנהל את העסק שלו ומתגלגל בעסק. לגמרי צודקת. ורק כשהוא מגיע בסוף שנה לרואה חשבון ומקבל את השומה, הוא יודע להגיד אם העסק הרוויח או לא. אנשים לא מכניסים את הדלק, את השעה, את השלוש שעות היית על הכביש היום, אתה לך כשהוא היית נוסע ללקוח. נכון, לגמרי. כמעט שש שעות היית מפסיד של שעות עבודה. זה עוד הרבה יותר עמוק מזה, כי רוב העסקים הקטנים מתנהלים מהבית, או מטפלים, או קונדיטור, הרוב מתנהל מהבית. ומה שקורה זה שבתוך התא המשפחתי מתחילים לאיך קוראים זה, לנגוס מההכנסות של הבן זוג, לצמצם את ההוצאות. הכל מתבלבל, כבר לא שמים לב. כן, בשביל ככה להחיות העסק עוד שנה, עוד שנתיים, ואז... אז בעצם מי שלא רוצה שזה יקרה לו, פונה אלייך. מי שלא רוצה שזה יקרה לו, צריך תוכנית עבודה. צריך לנהל תזרים. צריך לדעת לתמחר את השירותים שלו, ולהבין מה הוא מרוויח על שעת עבודה. מה אמיתי הוא מרוויח על שעת עבודה. את יודעת, אני יושב פעם בחודש עם האקסל ששחר בנתה לי, והרבה פעמים חברה שלי שואלת אותי, מה אתה עושה? אמרתי לה, אני בודק כמה הרווחתי החודש. הגעתי ליד. אם הרווחתי החודש וכמה. ואחרי שאני מסתכל על השורה התחתונה, על הרווח הטיפולי, אני אוקיי, אוקיי, יאללה. עכשיו בואו נתרגם את זה, כמה הרווחתי לשעה? ולפעמים אתה מבין שמה שאתה עושה לקוי. ופה נכנסת המשמעות של לא לוותר ובאמת לקחת את הדוח, את המסמך האקסלי הזה, וזה לא משנה איך הוא בנוי, קל יותר או קשה פחות, זה לא משנה. זה באמת לקחת ולאסוף את החשבוניות ולמלא שורה אחרי שורה, ולדעת כמה אתה משקיע בארנונה ובחשמל ובמים. נכון, אנשים לא מתמחרים נכון, זה מה שאני אומרת. ואז אתה מבין, ואת יודעת, זה כמו שאנחנו, הרי עד מהצוות, בא לך אדריכל או זוג, ואומר לך, אוקיי, בוא תעצבי לי את הבית. הרי כולם בסופו של יום עבדו לפי תוכנית, כולנו עובדים נכון. לפי תוכנית, וכולנו את התוכנית גם מתרגמים לכסף. ולכן המשמעות של לשבת ולמלא את האקסל, זה בשורה התחתונה, האם אני מרוויח או לא מרוויח כסף. נכון. וזאת המטרה של... זה לא רע, זה. זה המטרה שלה היא להביא את הלקוח שהוא ירוויח כסף, כבר מההתחלה. והמטרה
המטרה של תוכנית היא גם לתקצב, לתקצב את, את מה העסק צריך בשביל לגדול, נכון. בשביל לייצר לקוחות. יש זאת אומרת, העסק שלי שוב הוא בלי הוצאות, אני לא קונה עכשיו מלאי של משהו, של תכשירים ואני מוכרת. אבל מה יש לך את הדבר הכי יקר? בלי הוצאות זה... לא, אבל אני לא קונה עכשיו, אני לא עכשיו באה וצריכה לשים כסף כדי לקנות מוצר או לקנות... נכון, אבל את כעסק צריכה אתר מושקע, צריכה שיווק, ברור, אני לא מדברת על זה, אני מדברת על מלא דברים אחרים. נכון, את לא אומרת... אני לא עכשיו קונה... ופה הטעות, כמו העסק שלי, יש מלא עסקים שאז הם אומרים... למה אני צריך תוכנית עסקית? זו, אני מנסה להביא את השיחה הזו דווקא למקום של אנשים כמוני, שאין להם מודעות לדבר הזה כמה הוא חשוב. אז הם אומרים, אני מטפל, אני עושה אימון, NLP, תטא הילינג, אני רק צריך כיסא מול כיסא ולשבת עם ה... ואז מתחילים כל ה... ואז מתחילות הבעיות. כן, ואז מתחילים לייצר את העסק בפאצ'ים, בטלאים. כאילו, ואז הם עושים פתאום כרטיס ביקור, ואז פתאום הם חושבים, רגע, אבל צריך לוגו. ואז, רגע, תוכנית עבודה, אבל מה העסק שלי? רגע, זו תוכנית עבודה, האתר שלי לא כל כך מתאים למה שאני עושה. צריך לשנות את זה, כי מראש לא בונים את זה באופן... מי קהל היעד שלך למעשה? זאת אומרת, אנשים ש... עסקים שהם מתחילים, או עסקים של, נגיד, כבר שנתיים, חמש שנים? גם עסקים שנמצאים כבר חמש שנים ולא בונים תוכנית עבודה ולא מנהלים תזרים, הם לגמרי... יכולים לבוא. לגמרי. כבעלת עסק הזה, שהוא מאוד משמעותי, את רואה בזה אתגר, כאילו? את רואה שוני בין לקוח שמגיע מההתחלה איתך, כאילו אני מניחה שאסף מההתחלה אתה היית איתה, לבין מישהו שעכשיו אחרי חמש שנים בא אלייך? יש שוני. אז כמו שאמרתי בהתחלה ש... כל שנה נפתחים 50,000 עסקים, נסגרים 40,000 עסקים. עסקים שמתגלגלים כל כך הרבה שנים, לרוב לא מתגלגלים, לרוב נסגרים אחרי שנה, שנתיים עסקים קטנים. אבל כן, אני בהחלט רואה שוני. ההבנה של מה העסק צריך, ויש עסקים גם שהתחלתי איתם, אמרו לי, אוקיי, אם זה מה שצריך, כאילו, אז זה לא הזמן שלי כרגע לפתוח את העסק. אם המשמעות היא שאני צריך להשקיע אחת, שתיים, שלוש, וזה מה שזה יעלה לי, ומס הכנסה וביטוח לאומי, ותשתיות של שיווק. וקרן השתלמות בביטוח מנהלי. קרן השתלמות, למשל, זה, אסף אמר פה, זה נקודת הכי לסכימה של כל בעל עסק עצמאי. היום בשביל שתהיה לי פנסיה סבירה, אני צריכה להפקיד באופן עצמאי לקרן השתלמות, בין 800 ל-1,600 שקל, תלוי כמה אני רוצה שהפנסיה שלי תהיה. זאת אומרת, זה סכום כסף שעצמאי צריך להגיד, אני שם בצד כל חודש. כי מעסיק, כשאתה מקבל תלוש משכורת, אתה משלם... יש לך הפרשות אוטומטיות. יש לך הפרשות, כל אחד לפי גודל ההכנסה שלו. יש לו הפרשה של עצמו מתוך התלוש שלו, ויש הפרשה שהמעסיק מכניס. פה בתור עצמאי, אתה לא עושה את זה, ואנשים למשל לא לוקחים את זה בחשבון. עסקים קטנים אני כמעט ולא רואה הפרשה לפנסיה. בוא נלך יותר מזה. ביגוד. ביגוד, הרי אנחנו בתור שכירים, בחלק מהמקומות, שוב, תלוי בתפקיד, מקבלים בחופשות מסוימות, ביגוד. ואיפה רכב? איפה רכב, ביגוד, איפה כל המסכים? איפה כל ההטבות הסוציאליות? מתנות לחגים? מתנות, בדיוק, אותו הדבר. זה גם, זה כסף. נכון? זה הכל. הכל הוא כסף. יש חברות שמתרגמים את זה לסכומים לא מבוטלים. זה ביטוח לאומי, זה מס הכנסה, זה קרן השתלמות, זה גם קרן השתלמות, זה קרן פנסיה. אז זה עוד אני שמה בצד, אני עוד לא מדברת בכלל על כל ההפרשות שעצמאי צריך להפריש לעצמו. מדברת רק על הבנייה של העסק. בדרך כלל התפיסה את העולם זה, אני אעשה טיפול אימון, קואוצ'ינג, אני אקח 350-400 שקל לשעה, אחלה כסף. זה נשמע טוב, אני כן. אבל בסופו של דבר, אנשים, כאילו, זה אפרופו עונה למקום שאת אומרת, אוקיי, רגע, יש את המחיר בשוק, כמו שאת אומרת, לי אין מחירון, אנחנו שומעים את זה ונתקלים בזה בשוטף, וזה לא משנה באמת, זה לא משנה באיזה ענף אתה נמצא, וזה נכון שכמו שאת אומרת, אני לא מוכרת מוצר הלכה למעשה, משהו מוחשי, אבל את מוכרת זמן. עכשיו, הזמן שכל אחד, זה איך הוא מתמחר את הזמן הזה. עכשיו, כמו שאת יודעת, בדיוק כמו שאנחנו כאן כרגע אמרנו, הזמן הזה הוא מורכב מכל כך הרבה מאוד רבדים, שאם אנחנו לא נדע לתמחר אותם נכון, בסופו של דבר אנחנו לא מרוויחים כסף. נכון. זה רק נשמע יפה שאני מרוויח 400 שקלים, אבל מתוך 400 שקלים, 75% הוא בכלל לא שלנו. נכון. דרך אגב, הייתה לי לקוחה, שגבתה 400 שקל לטיפול גוף ונפש, היא מחזיקה קליניקה והכל. ישבנו, עשינו תמחור של כל השעות שהיא יושבת בקליניקה, מחכה בין מטופל למטופל, יש שם גם מלתחות, יש שם מקלחת גם, אז היא מחובסת גם הגבות, כל מה שצריך לטיפולים של גם עיסויים, אבנים חמות וגם
גם כן, אני לא נעים לי להגיד את המספרים שהבן אדם מגלה שהוא מרוויח לשעת עבודה, אחרי שהוא לוקח את ה-400 שקל האלה ומפרק אותם ומוריד מהם את כל ההוצאות, עם מה הוא נשאר בכיס. זה... לי הייתה חברה שהיא יבואנית של... הייתה כל 3 חודשים טסה לפריז ומביאה בגדים. אני אומרת לה, נשמה, איפה הטיסה, בית מלון, כאילו, אשל, איפה אוכל, אכל? כאילו, ואז מה קורה? מה, הפסידנו, זה ברור. אבל כאילו, את יודע, לוקח המון זמן, כי היא באה, והיא מתחילה למכור את הדברים, היא אומרת, מה? מכרתי הכל. אמרתי לה, אבל לא הרווחת כלום. לא צריך להיות רואה חשבון בשביל זה, לא הרווחת כלום. זה כשלא מנהלים, תזרים. זה כשלא מנהלים הוצאות הכנסות. אני אגיד לך מה, זה עסקים כאלה קטנים בדרך כלל כשמתחילים משהו, הם גם לא מאמינים בעצמם, אז אומרים לי, מה אני עכשיו איתך תוכנית עסקית וזה, בוא נראה שזה יצליח, בוא נראה איך זה מתגלגל. נכון, זה מתחיל ככה, בוא נראה איך זה מתגלגל. זה המשפט שלי, עסקים מתגלגלים. בדיוק, ואז זה נשאר ככה, הוא תמיד נשאר כאילו בינוני, הוא אף לא יגיע גם ליעדים שלו וגם יהיו לו יעדים, יהיה לו מאוד קשה להגיע להם אחרי שהוא כבר קטלג את עצמו באיזשהו תחום, כאילו ברמה מסוימת. זאת אומרת, את לא יכולה למכור מוצר, נגיד סתם, נגיד ב-100 שקל, ואז, ואת מפסידה, ואז להגיד את אותו מוצר שאת מביאה אותו בבמה, למכור אותו כבר 200, כי אף אחד לא יקנה. זה גם כן, זה עניין של שיווק, אתה לא יכול להעלות מחיר, כאילו צריכה להיות איזושהי אסטרטגיה. אבל זה חלק מתוכנית עסקית, נכון. זה חלק מתוכנית עסקית, זה חלק מהאסטרטגיה, דרך אגב זה אסטרטגיה שיווקית, שגם היא חלק, כשאתה בונה תוכנית עבודה, תוכנית עסקית ותוכנית עבודה, אחר כך השאלה הבאה זה לבנות תוכנית שיווק. אני אשאל אותך שאלה אחרת, עכשיו אני מגיעה אלייך, אני רוצה לפתוח עסק, אני פותחת עסק חדש, ואת פותחת לי בקלפים ואת רואה שזה מה זה לא מתאים לי, מה זה לא קשור, מה את עושה? וואחד שאלה. לא, זה מעניין אותי, אני רוצה לדעת, כאילו... תראי, אני באה מעולם האימון, ולקלפים נחשפתי כשלמדתי אימון. זה חלק מה... דרך אגב, קלפים בכלל, לא רק קלפי טארוט. ומבחינתי הם כלי עבודה, להבין מה חוסם, מה עוצר שם, מה נמצא שם. אז אני קודם כל אעשה איזושהי... אני אשאל שאלות, אני אבין רגע מה נמצא שם. אני חושבת שהקלפים יציפו את הדברים. אני לא אגיד את שמי, אני לא מאמינה בלהגיד עתידות. לא, אל תפתחי, זה לא יצליח או כן יצליח. אבל אני כן אוכל דרך זה להבין רגע מה נמצא שם, וקצת לחפור לעומק, וקצת להבין למה היא רוצה לפתוח, מה יש שם. ובדרך כלל בשלב הזה עולים המון דברים. המון המון... שאלות, גם כאילו הבן אדם טועה, אם זה מתאים לו, זה מערער את הביטחון? זה... אני יכולה להגיד לך לא מעולם העסקים, שהגיעה אליי אישה שישבה מולי, רצתה להתגרש, לפרק את המשפחה, זה כבר היה שם, וכל הפתיחה שאני פותחת לה, הבן זוג שלה עולה במרכז, כאילו עולה הגבר במרכז, ואני מבינה שהיא לא, זה לא שם, זאת אומרת שיש איזשהו פער בין מה שהיא רוצה למה שאני רואה. ואני שואלת אותה, איפה את רואה את בעליך עם מישהי אחרת, בדירה, בבית אחר, ואת רואה את הבן אדם מתכווץ בתוך הכיסא, ממש השפת גוף מדברת. וככל שחפרנו את זה, ככל שנכנסנו יותר לעומק בסיפור הזה, מה שעלה שם זה שבעלה מגשים את עצמו במלוא מובן המילה, היא נורא רצתה לעסוק בתחום מסוים, אני פשוט לא חושפת פרטים בשביל... עיר נורא רצתה לעסוק בתחום מסוים, אבל היא גידלה ילדים ונתנה לבעלה להתפתח בקריירה שלו, ובעצם לא הגשימה את עצמה. והיא חיה עם בן אדם שמשקף לה בדיוק את המקום שהיא לא נמצאת כמה בו. כמה כאלה את מכירה, שחר? כי אני מכירה המון. אבל ההבנה הזאת שזה לא שהיא לא רוצה אותו, שמה שהוא מייצר לה בתוך הבית, זה הקושי שאיתו היא חיה. אבל הבעיה שגם מתחילים להיות פערים בין ההתקדמות שלו, הוא כבר מנטלית גם כבר חשוף לנשים יותר אינטלקטואליות ו... השיחות שלהם והופכות להיות אחרות. היא שמוד, אינטליגנטית, מנהלת סניף גדול. לא, אבל מתחילים להיות פערים בתוך הבית, וזו בעיה. אני לא נכנסת למקום של מה, אבל אני נכנסת למקום הזה שבעצם בתוך תהליך של שעה, הצלחנו להבין מה יושב שמה, ויושב שם משהו אחר ממה שהיא נכנסה איתו. וזה בדרך כלל מה שהקלפים מאפשרים לי לראות, הם מאפשרים לי לראות. מה, זה מאמן. אני יכולה להגיד לך שבעסקים, אני לא יודעת אם יש לנו זמן, אם אנחנו... בקצרה, לפני שאנחנו נצא לאיזה שיר קצר. אז אולי, אז אנחנו נצא לשיב את העניין של מה עולה בקלפים עם עסקים, אני... מעולה. אז אל תלכו לשום מקום, אנחנו נוצאים לשיר אחד קצר, של אריק סיני, דרך הקורקר. מה אתם רוצים לשיר הזה, שחר?
אז זהו, אמרת לי לבחור שירים, ובחרתי שירים שאני ממש אוהבת. למה? כי הם עושים לי איזה משהו בבטן. מה הם עושים לך? אז דרך הקורקר מתחבר לי, אני לא זוכרת ספציפית המשפט שאמר, אל תלך בדרך המוכרת, תבחר, כאילו, תייצר את השביל שלך או את הדרך שלך. אני בהזדמנות תעלה את זה בפוסט. אז השיר הזה איכשהו מזכיר לי את המשפט הזה, כאילו, אז חברים, אז אל תלכו בשביל סלול. אז אל תלכו לשום מקום. כשנחזור, אנחנו גם נדבר על חסמים ופחדים שיש מבניית תוכנית עסקית. בינתיים, אתם מוזמנים לרשום בתגובות שאלות שמעניינות אתכם, שאתם רוצים לשאול את שחר, מה שקשור בתוכנית עסקית. מה הפחדים שלכם, מה החששות שלכם, והאם הייתם רוצים לפתור אותם, אתם מוזמנים לרשום בתגובות. ואם אתם רוצים לעלות לשידור, תרשמו אני ואנחנו נעלה אתכם לשידור. דרך הקורקר של אריק סיני. אני חוזר בדרך הקורקר בפיתולי אותו מסלול מוכר ושוב נדמה שזה אותו צרצר שר מתחת שיח אחר סבא שני הברושים בשער הקדמי שומרים על סף הבית של אמי ועל עמוד בטון טבוע שמי שרשמתי פעם בעצמי וריח מלוני עם דבק אורני נופל כבד כמו השנים אבל תמיד מסביר פנים אני הולך בדרך הקורקר ומחפש את כל ילדי הכפר שורק פזמון מתוך שיר הקטר אך לאיש זה לא מזכיר דבר באופניים שחצו שדות גלגל חסר כנפיים חלודות ועל העץ להיות שתי נדנדות רק ברוח הן מתנדנדות עם דבק אורני נופל כבד כמו השנים אבל תמיד מסביר פנים אני יוצא בדרך הקורקר, אני חושב על אפר ואפר, על מה עכשיו ומה שבעבר, ועל זה שכבר מחשיך וקר. וריח מלוני עם דבק אורני נופל כבד כמו אבל תמיד מסביר פנים
בפנים. אבל תמיד מסביר פנים. אתם מאזינים לשדרן והמרצה אסף בראל, איש הברזל, מייסד השיטה האדם שנולדת להיות, דרך חיים שלוקחת אתכם להצלחה בכל התחומים האישיים והעסקיים. בתוכנית תקבלו את כל הכלים הטובים ביותר כדי לאמן את הראש בדיוק כמו שלומדים לאמן את הגוף. תלמדו לקחת אחריות על החיים שלכם, להצליח ולכבוש כל פסגת חלום שאי פעם חלמתם. אל תשכחו, החיים שלנו קצובים בזמן נתון. תנצלו אותם כדי לחיות חיים מלאי הצלחות. האדם שנולדת להיות, עם אסף בראל ברדיו צלילי הקריות. חזרנו אליכם, תודה שחזרתם אלינו. עכשיו אנחנו נדבר קצת גם על חסמים, וגם נמשיך את איפה שהפסקנו. אז איפה הפסקנו, שחר? מה, בהתרגשות? אמרתי שאני ממש מתרגשת, אני לא יודעת אם שומעים את זה. אנחנו לא מרגישים בכלל. יצאנו לשיר, ושחר פה כאילו... שחר, חגית שאני אלך כדי להתרגש? לא, לא, אבל אני ככה... הוציאה את זה החוצה, את כל ההתרגשות שלה. אבל ההתרגשות איך ששמת את השיר הזה. אני מכיר את שחר, כבר יש לנו שנה, נכון? כבר יש לנו שנה. יש לנו שנה, ואני חייב להודות שאף פעם לא ראיתי את שחר ככה בשיא ההתרגשות. יאה, פספסתי את זה. והיא בדרך כלל הרבה יותר ורבלית מעכשיו. היא כזה... שואלים מיונה, שואלים מיונה, כזה... לא, אני שדעת להיות מנומסת. תשמע, אני מדברת כל כך הרבה מסכנה, היא לא צריכה להשחיל מילה. לא, לא. רגע, עכשיו היא צוחקת, ועדיין היא מאוד מאוד מתרגשת, ואני חייב להודות ש... אבל זה מקסים, אני רוצה להודות שכאילו... א', זה מהמם, מה ש... כיף, זה משחרר חסמים, נכון? כן. זה סוג של מחסום. אני... גם להיות בלייב עכשיו, בזה שרואים ברדיו, גם את השידור, גם שומעים וגם רואים, זה חסם שלי, למשל. ואין מקום לטעויות. כן. לא סתם, חופשי, פה הכל חופשי. לא, זה למשל, חסם שלי, אני מודה. זה אחד מהדברים שאנחנו, את יודעת, אנחנו לומדים... זה אחד מהדברים שכשמדברים על תוכנית עסקית, ששוב אני חוזר חזרה לנושא של התוכנית עסקית, יש לכל אחד מאיתנו חסמים מסוימים. אחד, יש לו התנגדות מטורפת ופחד מכסף. אנחנו נדבר על זה, תתנו לנו דוגמאות. כסף זה אחד הגדולים. אני גם יכולה לתת דוגמה על זה. כסף זה אחד הכסף. אנשים כאילו, זה פתאום, מה פתאום, אני לא רוצה להרוויח כסף, כאילו, אני רוצה להרוויח כסף, אבל... גם דיברנו על זה פעם. בדיוק, אני רוצה להרוויח כסף, אבל... דרך אגב, יש על זה מחקרים על הדבר הזה. כששואלים בן אדם, כמה העלאה אתה רוצה לקבל, רוב האנשים ייתנו סכומים בין 1,000 ל-2,000-3,000 שקל, אף אחד לא יגיד 10 או 20, זאת אומרת, זה ממש בסטטיסטיקות... 10 או 20 אלף. 20 אלף. אני יכולה גם על זה, טוב, יש לי פה איזה קוריוז קטן על הדבר הזה. אני יכולה לבקש, אבל לא ייתנו, את יודעת. אבל לא תבקש. זה אחד הדברים, זה אחד הדברים בתיה. זה נכון, וזה לא חסם, זה כאילו, אתה אומרת, אני לא רוצה לשמוע את הלא, אני לא רוצה לשמוע את ה... זה כל כך חסם, השורה הראשונה בתזרים אצלי, זה לבקש מהלקוח לרשום כמה הוא רוצה להכניס, כמה הוא רוצה למכור בחודש. שורה ראשונה, לא לפני שמתחילים את הכל, רק תרשמי. הגיעה אליי לקוחה שאמרה לי, אני רוצה להרוויח, אני אהיה ריאלית, אני ארשום 26, אני כל שנה עולה ב10%, שנה שעברה הרווחתי 24, גרוסו מודו, אני ארשום 26,000 שקלים. אמרתי לה, אל תהיה ריאלית. תגידי לי מה את רוצה להרוויח. אז היא אמרה לי, מה זאת אומרת? אני רוצה להרוויח 100,000 שקלים. אמרתי לה, אז תרשמי 100,000 שקלים. שבוע לאחר מכן הפגישה שלנו התבטלה, כי הייתה לה פגישה עסקית, ונפגשנו שבועיים לאחר מכן. היא הגיעה לפגישה והיא אמרתי, תקשיבי, אני כל השבת לא ישנתי, אני רק רוצה לדבר איתך ולהגיד לך שהפגישה שבגללה ביטלתי את הפגישה איתך,
פתחה לי את האופציה לפתוח חברת בת ולהרוויח עד סוף השנה את ה-100,000 שקלים בחודש. היא אומרת, מרגע שהוצאתי את זה בכלל החוצה לאוויר, דיברתי את זה בכל רם, זה כאילו התאפשר. עכשיו, אותי זה לא מפתיע. אנחנו, באופן שבו אנחנו מדברים, מייצרים את תקרת הזכוכית לעצמנו. אנחנו מייצרים את החסם. אם את רוצה להרוויח עוד 20,000 שקל כשכירה, או לא משנה, ולבוא לבוס שלך, ותבוא עם איזה רעיון או מיזם, שיאפשר לך להגיע לסכומים האלה, יכול להיות שהוא ייתן לך את זה. נכון. אני חושבת שעם נשים, אם מדברת על נשים, בעיקר עצמאיות, יש את הפחד הזה, בכל אופן בהתחלה, של הפחד מההצלחה. עכשיו, ההצלחה אנחנו פורטים הצלחה לכסף. את יודעת, מה זה הצלחה? איך יודעים שאת מצליחה? עושה כסף. הרי אף אחד לא, אין מדדים להצלחה של זה אם לא כסף, הרווח. נכון. ונשים שהן גם מחזיקות בית, וגם נשות כאילו נשואות, וגם זה, יש את הפחד, אני לא, בגלל זה הן באות מההתחלה, אומרות, אני רוצה להתקיים. לא... כן. זה אני שומעת... נכון, זו הבעיה. זה החסם הכי גדול של אישה שפותחת עסק. הכי גדול. לכל אחד, זה לא רק לאישה, לכל אחד מאיתנו יש חסם כלשהו. כל אחד מאיתנו חושש להגיד את מה שהוא באמת רוצה. וכל אחד מהסיבות שלו, למה הוא חושש לעשות את זה. את יודעת, אם אני נתרגם את זה אפילו בעולם הספורט, אוקיי? אנשים אומרים, אני לא יכול לרוץ, אני בכוונה חוזר כל פעם לנושא של הריצה, כי מבחינתי הריצה זה הדבר להשוות אותו לכל תהליך אחר בחיים. אני, כשאני התחלתי להתאמן, אני כולה, מה רציתי? לעשות ריאטלון ספרינט. כולה רציתי לרוץ, לשחות 750 מטר, וכולה רציתי לרכוב 20 קילומטר ולרוץ 5. וזה מבחינתי היה משהו בלתי נתפס, כי א', אני שונא לרוץ, אוקיי, אני אמנם אוהב לרכוב, אבל אני שונא לרוץ, ולשחות שלא נדבר, הייתי יודע לשחות רק חזה. וואנס התחלתי, אז פתאום אתה אומר, רגע, זה לא כזה נורא, אז אני יכול לרצות עוד. עכשיו, אני מדבר בכוונה על המילה לרצות ולא על המילה צריך, כי זה שני דברים שהם שונים. כי וואנס אני עושה משהו שאני רוצה, אז אין לי תקרה. ואיך לס בראון אמר, אחד מהמנטורים הכי גדולים בעולם, אמר, אם תכוון לירח, מקסימום תפגע בחובבים. וזה מתחבר לכל החסמים שיש לנו בלעשות כל פעולה בחיים. זה נכון לגבי זוגיות. האם נכונה לי הזוגיות, לא נכונה לי? ואתה יודע, בוא נגיד, היא לא נכונה לי. אוקיי, איך אני משפר את זה? איך אני מפה צומח קדימה? מה אני צריך לעשות? איך אני צריך לעבוד? ואנשים לא מבינים שכדי להשיג משהו, צריך לעבוד עבורו. זה לא בא מלמעלה. גם האנשים שאנחנו רגילים לראות בחזית, באינסטגרם, בפייסבוק, בלינקדין, בכל הרשתות החברתיות, בטלוויזיה, אנחנו רגילים לראות את ההצלחות של האנשים. וזה לא משנה, כל אחד קורא להצלחה משהו אחר. לא את הכישלונות, נכון. אנחנו רואים את קדמת הבמה. אנחנו לא רואים את המחורי הקלעים, כי אנחנו חיים את המחורי הקלעים. אבל מאחורי ההצלחות האלה, מאחורי התהילה מקדימה, מאחורי הבמה, יש הרבה מאוד עבודה סיזיפית. יש משפט יפה שאומר, people get reward in public for things they practice here in private. אנשים מקבלים הכרה ציבורית על דברים שהם עבדו שנים באופן פרטי בלי שאף אחד מאחורי הקלעים. נכון. שזה... אז עכשיו בואי תתני לנו קצת דוגמאות מהלקוחות שלך על חסמים והתנגדויות, ואיך יצא לך לטפל בהם. אבל בלי ה... אז אני אתן את הדוגמאות, אפרופו מחירונים. באה אליי לקוחה שמתעסקת במדיה, ואמרה לי, תראי, כאילו אחרי המפגש, שניים, שלושה, אמרתי, אוקיי, בואי נגדיר את השירותים שלך, מה המחירים שלהם, מה... אמרה לי, תראי, אני לא יכולה להגדיר את המחירים, כי אני תופרת חליפה לכל לקוח, וגם הסבירה באופן נורא הגיוני ולוגי. דרך אגב, הפרדיגמות והחסמים שלנו, אנחנו בדרך כלל עוטפים אותם בהסברים מאוד הגיוניים. לנו, שגם, בעיקר לנו. הגיוניים מאוד לנו, למה לא לעשות את זה? גם למי ששומע אותם, יהיה לנו היכולת שלנו להסביר לצד השני למה זה מאוד הגיוני האופן שבו אנחנו עובדים, למרות שזה לא מקדם אותנו, למרות שאנחנו לא מצליחים להביא את הלקוחות שאנחנו רוצים. אני, לא יכולה, אני תופרת חליפה לכל לקוח, ואני דווקא שם שלפתי קלף. והנה הוא, לא במפתיע, אז לא תכננתי. שלפתי קלף הקיסר הגדול, והקיסר הגדול מדבר על קושי שיש לנו עם מסגרות בחיים. ואני אומרת לה, ואני שולפת את זה בזום, ואני אומרת לה, איפה המסגרות פוגש אותך בחיים? ונפתח סשן של שעה של תיבת פנדורה על הקושי עם מסגרות, על זה שהיא עזבה מקום עבודה כי היא לא רוצה להיות בתוך מסגרות, ממש
והתת מודע שם אמר שאם היא תגדיר את השירותים והמוצרים, היא תמסגר את העסק שלה. והיא לא עשתה את זה בשביל לא למסגר את העסק. אני יכולה לתת אנקדוטה. אנקדוטה, יש בתהליך, באימון, יש תהליך שנקרא פירוק פרדיגמה, כשאתה מגיע, אתה פשוט הופך את המחשבה הזאת. נכון. ומה שעשינו שם זה להפוך את המחשבה, שבועיים אחרי זה קיבלתי מחירון מסודר של השירותים והמוצרים שלה. אז זה למשל, כסף, דיברנו על כסף. זה דווקא נועד בחור. זה החסם הכי... מה קורה? איזה לקוחות יש לך? איזה סוגי אנשים, בעלי מקצוע, שבאים ואומרים, שחר, תקשיבי, אנחנו אוהבים את מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים את זה מצוין, אבל אנחנו לא מרוויחים מספיק כסף. מה קורה אז? בוא נלך איזה סוגי מקצועות כאלה בדרך כלל. אוקיי, אני מלווה, עורכות דין וסוכנות ביטוח, ושוזרות בפרחים, ומאמנים ומטפלים, וכאילו עברתי, וכאלה שעושות ציורי חיים, וגרפיקאיות, זאת אומרת, לקוחות הם באמת על כל הקשת, אבל דיברת על כסף ועל נשים, ואני יכולה להגיד לך שהגיע אליי גבר שאמר לי, תגידי לי מתי יהיה לי כסף, אמרתי לו, אגיד לך מתי יהיה לך כסף, אני לא יודעת. אבל בוא נבדוק מה הסיפור שלך עם כסף, ואני לא רואה את הקלף הזה ראשון, אבל יצא קלף השטן שמדבר על מה חוסם אותנו, מה אנחנו לא רואים בתוך הנושא שאנחנו שואלים עליו. ושאלתי אותו, מה אתה חושב על כסף? מה אתה חושב על אנשים שיש להם הרבה כסף? אז הוא אומר לי, תראי, אני לא רוצה הרבה כסף, אני רוצה עוד 2,000 שקל בחודש. כסף זה דבר משחית. אנשים שיש להם הרבה כסף הם אנשים מושחתים. ותוך כדי שהוא מדבר, אני כאילו קולטת את האסימונים נופלים לו, אני רואה אותם. והוא ממשיך לדבר על כמה כסף זה דבר רע וכמה הוא לא רוצה הרבה. והוא כבר הבין תוך כדי, אני אומרת לו, כסף זאת אנרגיה. סגר לעצמו את כל האופציות. בדיוק. כסף זאת אנרגיה, בין אם אתה רוצה 1,000 שקל או 1,000,000 שקל, אם זה מה שאתה מרגיש... תגיד, תביא לי, אני אתרום, אני אתן למי שאין. אבל תבקש, תזמן את זה. אם אנחנו מרגישים כזה דבר מול האנרגיה הזאת, היא לא תיכנס לתוך החיים שלנו. וזה לא משנה אם זה שקל או 100,000 שקל. 100,000 שקלים. החסמים, כאילו הם עולים, דרך אגב, כל החסמים עולים בתוכנית עבודה. אני רציתי לשאול משהו, אני אספר לכם, חברה גם שהיא אדריכלית, מאוד מצליחה, באמת, מאוד מאוד מצליחה, כישרונית בטירוף, סיפרה לי שגם לפני כמה שנים היא חקרה את הנושא, איך היא לא מרוויחה, היא אומרת, אני עושה בתים, באמת, יש לי מלא לקוחות, והיא לא מרוויחה, כסף. היום היא מצליחה, אז היא לא הצליחה. גם אז היא הצליחה, לא. אז תגדירי הצלחה. אז אני אסביר לך, אז אני אסביר לך, אולי... תצליחה בלהביא לקוחות? כן, יש לקוחות, יש כסף, לא מרוויחה, אין, בסופו של יום... הרווח התפעולי של העונמות. כן, צריך לחכות הכל את עם זה. אז אני אסביר לך, שנייה. ואז היא הלכה למישהי שעושה טטיילינג, ואז החסמים הפופו, ואז אמרה, את חסומה? כסף אצלך זה דבר חסום, ואז היא נכנסה, מה זה טטיילינג, בודק מה היה לה בילדות, ואז היא נזכרה בתהליך, שכשהיא הייתה ילדה קטנה, היא מצאה שטר של כסף על הרצפה, ואמא שלה אמרה לה, אל תרימי, זה מלוכלך, זה מהרצפה, זה כסף מלוכלך. והיא בתת מודע שלה, כסף זה דבר מלוכלך. עכשיו, לשחר יבואו גם כאלה, הוא פתיחות זוחק. לא, זה הזיה, זה כאילו... לא, זה לא הזיה, זה נכון, הילדה הזו, מי שהיא ילדה קטנה, כסף זה דבר מלוכלך. עכשיו, אני גם חייתי עם כזו, עם זיכרון לבחר, שאסור לה כלום להרים הרצפה. תגידי, מה, אנחנו לא שמענו משפטים כמו צריך לעבוד קשה בשביל כסף. נכון, נכון. אבל זה חסמים של... גוש לבן ליום שחור. במיוחד בגילאים שלנו, זה תקוע שם. זה תקוע שם, זה לא... כסף לא גדל על העצים, כל המשפטים ששמענו. בדיוק. כסף לא גדל על העצים, כי הילדים שלי חושבים שכן, אתה יודע. דרך אגב, העידן של היום, עידן ההייטק, של החבר'ה הצעירים היום, שמביאים ויביאו ילדים, שעושים את הכסף שלהם מהטיק טוק ומהאינסטגרם. לגמרי, נכון. מבחינתם הכסף נמצא שם. הוא גודל על העצים, נכון? אין להם את הערך ואת המשמעות. גם, אפרופו הרשתות החברתיות, הטיק טוק והאינסטגרם, אנחנו מכירים כל כך הרבה כוכבים שהם כוכבי רשתות. וגם הם, להעלות את הסרטון הטוב, אנחנו רואים תמיד את המוצר הסופי. נכון. אנחנו לא רואים כמה יש מאחורי הקלעים. ובואו נחשוב רגע, כמה הם עבדו כדי להגיע למוצר הזה. ויתרה מזאת, יש להם הרבה דברים שלנו, אתה יודעת, אנחנו כאילו מסתכלים על האנשים המצליחים. הם רוכשים גם, קונים תחפושות, קונים דברים, קונים אביזרים, קונים לא יודעת מה, הם זמן. נכון, בכסף, נכון? הם עובדים בשביל זה. אנשים פשוט עובדים בשביל להיות כוכב רשת. חבר'ה,
עבודה. לעשות כל דבר בחיים זאת עבודה. אין דבר כזה שאני אסתכל, אפתח את המצלמה והכל יהיה סבבה. גם כאן אנחנו בשידור, אנחנו עובדים. כדי להעלות את השידור הזה, אנחנו עשינו... נסענו שלוש שעות. אבל הנה, התרגשת, ובסופו של דבר זה הסיפור הכי גדול. ואנחנו, נכון? אני אזכור, זאת החוויה. את תזכרי את זה, נכון. אנחנו לגמרי נזכור. בתת מודע שלך, את תזכרי את זה. לגמרי. ואם רגע נחזור, כי אין מה לעשות, אנחנו צריכים להבין את זה שמאחורי כל מוצר יש הרבה מאוד עבודה. גם ללא שידור, שאנחנו כולנו מתנדבים כאן, ואנחנו עושים את זה באהבה ובכיף שלנו. ומשה, שנמצא פה משנה 12. אנחנו משקיעים שעות של הכנות. אני יודע להגיד, אני במקום שלי, משקיע שעות של זמן ולפרסם בכל מדיה אפשרית, שיש את השידור ותיכנסו לשידור, ומזמין אנשים לעלות לשידור. חבר'ה, זאת עבודה. אם זה להיות שדרן בתוכנית רדיו, ואם זה להיות כוכב טיקטוק, גם כוכבי טיקטוק, הם משקיעים המון זמן בלעלות סרטון. לא כל סרטון תופס, ועד שדבר תופס, זה גם הוא עבודה של הרבה מאוד זמן. ואם נחזור רגע לתוכנית עסקית, ולשמה אנחנו התכנסנו והבאנו לפה את שחר. יש הרבה מאוד, גם אני כשאני מלווה אנשים בתהליך אימוני, אחד מהדברים שאני נתקל בהם, זה הקושי לבוא ולהגיד מה אני רוצה וכמה אני רוצה להרוויח. הכל מתחיל משם. כמה אני רוצה להרוויח, אוקיי? אני רוצה להרוויח 10,000 שקלים, אני רוצה להרוויח 20,000 שקלים, ואחרי שפירקנו והגענו למסקנה הזאת, אנחנו אומרים, אוקיי, ואם המצב הכל יעברות, כמה היית רוצה להרוויח? ואז באים המספרים האמיתיים. ואז יוצא החוצה, ואז פתאום את שומעת 30,000 ו-40,000. הרי בואו נשים את הדברים על השולחן. אנחנו לא רוצים להיות עצמאים בשביל להרוויח 10,000 שקלים. אף אחד לא, זה לא באמת מעניין אותנו. אנחנו רוצים להרוויח את הדו-ספרתי ואת התלת-ספרתי, וזה בסדר. וזה בסדר. אבל אנחנו חושבים שזה בא ככה. לא רואים את ה... רואים את זה בשידור. אבל זה לא מצריך, מצריך המון, המון עבודה. ואחרי שאתה יושב, ואתה מבין מה בן אדם באמת רוצה להרוויח, ואז אנחנו מתחילים לפרוט את זה לתוכנית עסקית. ואז אנחנו באים ואומרים, אוקיי, איך אתה מייצר את ה-30,000 האלה? ומה אתה צריך לעשות? בגלל זה שאלתי אותה, בתחילת השידור, היא מגיעה אליה לקוח, והיא מזהה מלכתחילה מהקלפים שהתחום הזה לא מתאים לו, ולמה שאלתי את זה? בדיוק מהנקודה הזו, שאם התחום הזה לא מתאים לי, ואני באשליות, ואני באשליות שאני הולכת עכשיו... באתי, בוא נלך, את יודעת, יש את המקרים האלה, רגע שחר. מה היא עושה? כי היא רואה את הדבר הזה. תכף אני, רגע, לפני הקלפי תערות, בכוונה אני אומר, לפני הקלפי תערות. יש דבר כזה שנקרא באימון, מבחן המציאות. הרבה מאוד אנשים רוצים למשל להיות זמרים, אוקיי? אני רוצה להיות זמר, אבל אין לי קול יפה. עכשיו הוא בא, בן אדם בא למאמן ואומר, תעזור לי להיות זמר. אז אחלה, אבל וואלק, נשמה, אין לך קול להיות זמר. עכשיו, אתה לא יכול לבוא ולהגיד לבן אדם, אין לך קול להיות זמר. אז אתה מפנה אותו למבחן המציאות. עכשיו, מה מבחן המציאות אומר? אני אומר, לפני שאתה פותר, תשלח אותו לבוייס. לך לתוכנת ריאליטי, כן? לא, אז תגידו לך שם שאתה לא... אתה בא ואתה אומר. ואז הוא חווה תסכול ו... לפני שאתה מגיע לדוייס, ולפני שאתה מגיע לתוכנית ריאליטי, לפני כל זה אתה עושה את מבחן המציאות, בפני האנשים הקרובים אליך. ואז אתה מעלה, תשיר, ואתה אומר, בוא, תתנו לי פידבקים. עכשיו, גם אני, כשאני בונה את ההרצאה שלי, אני חייב להודות, אני בניתי הרצאה, ולפני שאני יוצא את החוצה, אני עושה לה ביקורת. זאת אומרת, אני הזמנתי קבוצת מיקוד שבאה, שחר לקחה שם חלק, ונתנה פידבק. לפני שאני חושב להיות מרצה גדול ומוביל דעה, לגמרי. אני צריך קבוצת ביקורת שתגיד, אוקיי, מה אני צריך לעשות? איפה אני צריך לתקן? איפה אני צריך לשפר? וזה נכון לגבי כל דבר בחיים. ושחר, איזה התנגדויות את נתקלת בלקוחות שלך? ואיך טיפלת בהן? אז העניין של המסגרת שאמרתי לכם, שסיפרתי מקודם, אז באמת מה שעושים בתוך התהליך הזה, זה באמת להפוך את הדבר הזה. ובעצם להבין שברגע שאתה מייצר מחירון, אז זה מייצר חוף, מייצר אנשים שמגיעים אליך, ואז זה מייצר אצלך את החופש לבחור מה את רוצה לעבוד. ובעצם לא הייתה התנגדות, זה היה הפתרון להתנגדות. אבל, אבל ההתנגדויות של כסף זה אחד, זה עולה כמעט כל הזמן, כאילו העניין הזה של הכסף. כל הנושא של, אנחנו חיים בעולם דיגיטלי, ורוב השיווק היום הוא במדיה. אז אנשים שלא רוצים להצטלם, ואיך הם נראים, ואיך זה ייראה, וכאילו, על להביא את עצמם בכלל. אני נתקלת בהרבה לקוחות שאומרים לי, אני לא,
אני לא רוצה לצאת החוצה, כאילו, אני לא רוצה להיות בפייסבוק. פייסבוק לא, זה לא, כל מיני כאלה של... אבל אני רוצה להיות מותג. אבל אני רוצה שיקנו ממני, אני רוצה שיבואו אליי, אני רוצה שיהיו לי לקוחות. זאת אומרת, ההתנגדות הזאת של להבין שהיום אנחנו חיים בעידן של, זה כמו להגיד, אני רוצה טלפון חוגה, או רוצה לשמוע במוזיקה בטייפ קסטות. אנחנו, להתקדם עם בעצם עם העידן שאנחנו חיים בו. אז התנגדות אחת זה מאיך להיראות בתוך המדיה, ובכלל להיראות בתוך המדיה. להשקיע כסף במדיה. כמה עולה להשקיע? כמה אני הולך להשקיע? עכשיו, הרבה מאוד אנשים, הרבה מאוד אנשים אומרים, אוקיי, אני אעלה סרטון, אחלה, ומה הלאה? מי רואה אותו? אני אפשר את זה יותר קשה. בוא נראה, יש לך 3,000 צפיות, 10,000 צפיות, 20,000 צפיות. כמה מתוך זה מתורגם לכסף? האם אתה עושה קידום ממומן? אתה לא עושה קידום ממומן. אני עושה קידום ממומן, אחלה, כמה כסף אני משקיע בקידום ממומן? ממה אני משקיע בקידום ממומן? מהכנסות, מהוצאות, מאיפה? מהלמעלה, מהלמטה. אחר כך דיברת פה על נקודה שהיא גם כן מאוד חשובה שהיא עולה. אנשים אומרים לי, אני לא רוצה למכור את עצמי. כאילו, מעלים רק ערך, אבל שזה חשוב, אבל לא רוצים למכור את עצמם. זה זול, זה, יש לזה כל מיני כאילו אינטרפטציות בראש לזה שאנחנו מוכרים את עצמנו, שזה יומרני וגאוותני וכל מיני כאלה חשיבה שאם אני באה ואומרת תקנו ממני, אז אני מייצרת איזשהו כאילו, אנשים אומרים לי זה לא, אני לא יכולה למכור את עצמי ב... אני בכלל חושבת בעקבות כל הנושא של המדיה, ואני יכולה גם להביא את עצמי כדוגמה אישית, אם תחתתי לי קצת בפייסבוק, אני מאוד, אפרופו, כל חיי פרוסים שם, אני מדברת על הכל בחופשיות ועל כל מה שעברתי, ובתת מודע שלי ובלי להתכוון בכלל, בניתי לעצמי איזשהו קהל של אנשים שמאוד סחפתי אותו ומאוד אוהבים אותי ומאוד מדברים איתי כל הזמן, וזה גם לקוחות פוטנציאליים. אז בסופו של דבר, יש מלא אנשים שעוסקים באיזשהו תחום, וצריך לחפש את הבידול בכל אחד. וזה משהו שאת יכולה לזהות כשבאים אלייך, את אומרת, אוקיי, זו שאלה ראשונה בטח שאת שואלת. מה שנקרא אוקיינוס הכחול. מה האוקיינוס הכחול שלך? יש אסטרטגיה כזאת שנקראת אוקיינוס כחול. צריך, זה דרך אגב, זה חלק מהאסטרטגיה. זה חלק התוכנית העסקית שדיברנו עליה בהתחלה. זה השלב הזה של להבין. מה העסק שלך? מה הוא מביא לעולם? איזה בשורה חדשה נכון. הוא מביא לעולם? וזה יכול להיות, זה לא חייב להיות משהו גרנדיוזי, זה יכול להיות גם איזשהו שוני אחד. לצורך העניין, את תגידי שאת עובדת רק בלילות. מי שפנוי בלילות לשבת על כן. תוכניות, את עובדת בלילה. לא יודעת, זה יכול להיות גם משהו שהוא אחר ולא גדול. לשלב ליווי עסקי עם קלפי טהות זה לגמרי בידול, שדרך אגב יש לו... זה תמיד... פעם ראשונה שאני שומעת את זה, ואני רוצה להגיד לך שהרבה חברות שלי הולכות לכל אחד מהם בנפרד. וזה שוס. אז כמו שאמרתי גם, זה יכול... אנחנו נשמע, יש לנו איזה כמה מאזינות שרוצות לעלות לשידור, אז אנחנו, לפני שאנחנו נעלה לשידור, אנחנו נצא לעוד איזה שיר אחד של יגאל בשן, מה שהיה. זאת אומרת, מה שהיה עד עכשיו, עד עכשיו בתוכנית. תשכחו מזה. מעכשיו אנחנו יוצאים לדרך חדשה, וכן חברים, אם אתם רוצים לפתוח עסק, אתם חייבים תוכנית עסקית. יגאל בשן, מה שהיה? מה שהיה, תשכח מזה, מה שיהיה לא משנה. מה שאבקש בעולם כזה, תן לי את היום הזה. מה שהיה, תשכח מזה, מה שיהיה לא משנה. מה שאבקש בעולם כזה, תן לי את היום הזה. תן לי שמש על הבוקר ויונה מעל הגג. תן לי תכלת ברקיע, תן לי יום אחד של חג. מה שהיה, תשכח מזה, מה שיהיה לא משנה. מה שאבקש בעולם כזה, תן לי את היום הזה. תן לי אהבה חולפת, תן לי אהבה.
כותבת רק אותי מבין כולם. מה שהיה תשכח מזה, מה שיהיה לא משנה. מה שאבקש בעולם כזה, תן לי את היום הזה. מה שהיה תשכח מזה, מה שיהיה לא משנה. מה שאבקש בעולם כזה, תן לי את היום הזה. מה שהיה תשכח מזה, מה שיהיה לא משנה. מה שאבקש בעולם כזה, תן לי את היום הזה. תן לי את היום הזה. תן לי את היום הזה. אתם מאזינים לשדרן והמרצה אסף בראל, איש הברזל, מייסד השיטה האדם שנולדת להיות, דרך חיים שלוקחת אתכם להצלחה בכל התחומים האישיים והעסקיים. בתוכנית תקבלו את כל הכלים הטובים ביותר כדי לאמן את הראש בדיוק כמו שלומדים לאמן את הגוף. תלמדו לקחת אחריות על החיים שלכם, להצליח ולכבוש כל פסגת חלום שאי פעם חלמתם. אל תשכחו, החיים שלנו קצובים בזמן נתון. תנצלו אותם כדי לחיות חיים מלאי הצלחות. האדם שנולדת להיות, עם אסף בראל ברדיו צלילי הקריות. חזרנו לכם ואלינו לשידור את תאה. תאה. תאה קורן. תאה היא... תאה, את איתנו? תאה? הלו? רגע, תאה, את איתנו? אנחנו לא שומעים את תאה, בוא נראה מה קורה. עוד רגע. תאה? תאה, את איתנו? לא, רגע. בואו נראה, אנחנו ננסה להשיג את תאה, בינתיים אנחנו, רגע, רגע, שנייה, עוד דקה. בכל מקרה, בינתיים, עד שנשיג את תאה שוב פעם, שחר, את זוכרת שדיברנו, רגע, תאה, את שומעת אותנו? תצרף את זה ל... תאה? תאה, את שומעת אותנו? עכשיו. אז רגע, רק שנייה, בואו ננסה עוד הפעם, שנייה. תאה, את שומעת אותנו? כן, עכשיו. מעולה. הכל בסדר. אז תאה... תאה היא לקוחה מדהימה שאני מלווה כבר לא מעט זמן, ותאה בניגוד לכל ה... לכל תקופת הקורונה הזאת, פתחה עסק. ואני... תאה, תספר לנו מה היא עושה, מה היא עברה בתקופת הקורונה הזאת, ואיפה היא נמצאת היום. אני חושבת שזה מבחינתי בדיוק המקום להציג גישה נחושה שלא מפחדת מאקסלים, שבמקביל לתשוקה המאוד גדולה שלה לעשייה, ואני בכוונה לא אומרת מה היא תספר לנו, לא נבהלה מלנהל תוכנית, וזה בהחלט הוכיח את עצמו. תראה, אז תספרי לקהל מה את עושה, מה העסק שלך. מה את עושה ואיך הכרת את שחר? אוקיי, אז העסק שלי נקרא מטבח של תאה, סדנאות לבישול גיאורגי. אני כבר ביוני, אני חוגגת 5 שנים לעסק בעצם, ומה שעשיתי עד לפני, עד לפני כחודש בערך, עבדתי ועשיתי את כל זה מהבית.
אני מערכת אצלי בבית, הייתי מערכת אצלי בבית אנשים שבאים ללמוד להכין חצ'פורי, ליהנות מארוחה גיאורגית טעימה וגם ללמוד להכין אותה באווירה אותנטית. אני ילידת גיאורגיה, אז ככה שגדלתי על התרבות הזו. וזה מה שאני עושה. ובמהלך חיי העסק שלי, הכרתי את שחר בזכות הקלפים, האמת. עשתה לנו איזשהו סשן של פתיחת קלפים. השתתפתי באחד הערבים שלה שהיא עשתה. והדליק אותי מהמקום הזה שהיא אמרה שהיא מתעסקת בקלפים, ושהיא יש לה רקע של 26 שנה, מנהלת כספים. ואז מה קרה? והיא דיברה על תוכנית עסקית, ואמרתי, רגע, מה קלפים? אמרתי לה, אז זאת עם הקלפים, אני רוצה לדבר כסף, לדבר אקסלים, לדבר תוכנית עסקית. אמרתי, לא, זה הולך ביחד. אמרתי לה, בסדר, הולך ביחד. וזה היה נקודה שאמרתי לה, תראי, אני מתגלגלת בעסק שלי. אני מצליחה מאוד, יש לי לקוחות וזה, אבל אני שום דבר לא עושה בצורה מתוכננת. העבודה מגיעה לבד בלי שאני תכננתי, כמו שהיא אמרה בתחילת בחלק מהזמן של התוכנית, של כמה כסף את רוצה להרוויח. בכלל לא הגעתי לשלב הזה. אז רגע, אני רוצה רגע לעצור אותך, תראה, רק שנייה, ברשותך. כשאת פנית לשחר, ואת אמרת כרגע שמבחינתך את היית עסק מצליח. עסק מצליח, אבל... אבל? איך, אבל איך מדדת את הצלחה? שהוא יודע, בלי שהוא יודע מה הוא רוצה להרוויח בכלל. אוקיי, אז איך מדדת את הצלחה? רק בשביל שנבין מה את מגדירה. איך מדדתי הצלחה? שכאילו, הכנסתי כסף הביתה, משכורת חודשית, כביכול שמה שחשבתי שזה מספיק או לא מספיק לבית, אוקיי. גם כדי לא, גם לנהל עסק ולא להיכנס למינוס, בכל זאת לנהל משק בית על חשבון הפלוס כל הזמן. מהמקום הזה, כן, מבחינתך, זאת אומרת, מבחינתך... הייתי עסק מצליח, אבל עסק מצליח שלא הייתי מתוכננת, לא ידעתי שאני היום רוצה להרוויח 30 אלף שקל בחודש. האם אני באמת מביאה את זה או לא מביאה את זה, ואיך אני מביאה את זה? רגע, לפני שאנחנו נדבר על ה-30 אלף שקל, אני בכוונה רוצה רגע להתמקד, כי רוב האנשים שבתחילת הדרך שלהם בעולם העצמאות, מסתכלים ואומרים, אוקיי, אני מכניס משכורת הביתה. לא משנה בכלל כרגע מה גובה המשכורת, ואני בפלוס, אז מסתבר שהכל כאילו סבבה, וכנראה אני עושה את הדברים נכון. לזה את מתכוונת שמבחינתך את הגדרת את זה כהצלחה? כן. אוקיי, ואז מה למעשה קרה שהבנת? אוקיי, רגע, אני רוצה עכשיו 30 אלף שקל בחודש. איך זה קרה? אז הבנתי שזה לא יהיה פשוט לעשות את זה. אוקיי. כי פתאום היא בנתה לי, נכון, כמו שהיא הגדירה, שיש לה אנשים שלא מפחדים מאקסלים, אני מסוג האנשים שלא מפחדים מאקסלים, כי לפני כל זה באתי מתחום מאוד ביורוקרטי, ואני יודעת להתעסק עם כסף, ויודעת להתעסק עם כל מה שקשור לזה. אז זה לא הפחיד אותי. זה לא הפחיד אותי מהמקום הזה. אז זה עשה לי שכל, עשה לי סדר, כמו שאמרה, בוא נראה מה המוצרים שלך, בוא נראה במה את מרוויחה יותר, במה את מרוויחה פחות, במה את צריכה לקדם. אבל כל הקטע המצחיק היה שהתחלתי לעשות את זה בתחילת 2020, בנינו תוכנית, ואז באה קורונה. ואז מה קרה? וכביכול תערפה לנו את כל הקלפים, כל התוכנית שמה שנקרא שחר בנתה איתי, פתאום שום דבר לא מתאים. ואז עומדים לעשות, להסתגל למצב החדש. ואז תהרים הטלפון, ואמרה לי, צריך לבנות התוכנית מחדש לקורונה. ואז אמרתי לה, אוקיי, עכשיו מה עושים? איך משנים את התוכנית הזאת לקורונה? אבל תוך כדי ששאלתי כבר, ידעתי את התשובה, כי האקסלים בעצם הבהירו את התמונה. מדהים. וידעתי מהמקום של... היה יותר קל להבין, אוקיי, אלה המוצרים שלי... עכשיו מהמוצרים האלה, אני לא יכולה לעשות סדנאות, לא יכולה להריח אנשים. עכשיו יש מוצרים אחרים שצריך להתמקד בהם. אבל בזכות התוכנית הזאת ידעתי לראות את זה. בעצם התאמנו, ישבנו, בעצם מה שעשינו זה, כבר אי אפשר לעשות סדנאות פרונטליות כי היינו בסגר. אז לקחנו את המוצרים שלה והפכנו אותם למוצרים שמשווקים באריזות ואוכל מוכן והביתה, ומי שבאמת היה על זה בתקופת הקורונה, אז המשיך לעבוד, וזה באמת מה שהיה אצל תאה, היא באמת המשיכה לעבוד, זאת אומרת, אני חייבת להגיד לכם... ואני המשכתי לעבוד, ויותר מזה,
יותר מזה, דווקא בזכות התוכנית, דווקא בזכות השינויים, ודווקא בזכות הגמישות הזאת, אני הבנתי שאוקיי, אני צריכה עכשיו לקפוץ למים העמוקים, להגיע למגרש של הגדולים, ולצאת מהבית. אני רוצה לשאול אותך שאלה. וכל זה קרה כי הכל היה לי מול העיניים, וידעתי להסתכל על זה, כי הייתה לי תוכנית בנויה. שתבינו, אני הייתי... והיום אני כבר הקמתי עסק. רגע, את מביאה לנו את הדובדבן של הקצפת, אבל שנייה. אז לפני המקום, אני רוצה להגיד לכם שאני הייתי בסדנה בבית של תאה, סדנה לאוכל גיאורגי, וזה פשוט טעים. טעים ברמות שאי אפשר להסביר. אז קודם כל יש לה מוצר טעים. כן. אין ספק שזה חייב לבוא בעד בבת, אתה לא יכול להיות... למה הוא לא נמצא פה אצלנו עכשיו? אפרופו בדיה, אפרופו בדיה, למה לא היה שורד שלוש שעות של נסיעה? אנחנו בדיוק, אנחנו מדברים, אחד מהדברים שאנחנו חשוב לכל עסק הוא זה שיהיה להם גם מה שנאמר את מבחן המציאות. זאת אומרת, מה שמה? מבחן המציאות. למה אנחנו מדברים במבחן המציאות? שהמוצר שאני רוצה למכור אותו, הוא בכלל יהיה מי שקונה אותו. אוקיי? וזה מתחבר, וזה מתחבר למה שדיברנו, מבחן המציאות של בן אדם שרוצה לשיר, האם הוא יכול להיות זמר. והנה פה אנחנו מבינים שלמעשה, קודם כל יש לך בכלל מוצר מנצח, זאת אומרת, האוכל הוא טעים. זאת אומרת, מבחן המציאות עברת. עכשיו מפה, איך אני עושה מזה ביזנס? אז עכשיו אני מבין שהתחלת את התהליך עם שחר, ובניתם את התוכנית. ואז באה הקורונה וטרפה לכם את הקלפים. עכשיו אני שואל שאלה. כמה באחוזים, לא בכסף, כמה באחוזים, עצם העובדה שבנית תוכנית עסקית, הקפיץ עליך את ההכנסות באחוזים. האם את יודעת להגיד את זה היום? כמה באחוזים? רגע, שנייה. צריך להגיד לך, עכשיו, למה, אני שואל את זה בזמן שאת מחשבת, כדי שהמאזינים יבינו, שהמטרה היא, אומנם זה נשמע כאילו אנחנו עושים איזה שהם חיים קשים, אנחנו אנשים שמאמנים ומובילים אנשים להצלחות, אנחנו כאילו, יש מין תחושה שאנחנו עושים איזה שהם חיים קשים, אבל תבינו, לעבודה הקשה הזאת יש תוצר, והתוצר הוא מאוד מאוד גבוה. ותכף תאה שתסיים לעשות את החישוב, היא תסביר כמה באחוזים התוכנית העסקית שיפרה לה למעשה את המחירות ואת ההכנסות, שזה הכי חשוב. אני יכולה להגיד שבערך, בלי שיש לי עכשיו נתונים מדויקים, לפחות 20-30 אחוז. זה המון. זה המון. זה המון. אנחנו מדברים, אל תשכחו שאנחנו מדברים על תקופת קורונה. שעסקים נסגרו, נכון. שרוב, שלא מעט עסקים נסגרו. אז עוד להרוויח מעבר. גם מסעדות, גם איזה, הרבה מאוד עסקים נסגרו. ואצל תאה, דווקא במקום הזה, בתקופה הזאת, הייתה צמיחה, כאילו הייתה גדילה. שזה, אבל זה לגמרי, לגמרי מתכתב עם הנחישות שלה ועם הרצון ולהיות על המספרים, ולהרים טלפון ולהגיד, תקשיבי, צריך במגרש. לעשות שינו. להיות במגרש. במגרש. כן. להיות במגרש. תאה, עכשיו בואי תספרי לנו. מה למעשה עשית, מה הקפיצת מדרגה שעשית בזכות התוכנית העסקית? את אמרת שאת... הקפיצת מדרגה שעשיתי זה שאני יצאתי מחוץ לבית. הוצאתי את העסק, היום העסק שלי פתחתי, עשיתי, הייתה לי פתיחה לפני שבועיים, בתשיעי למרץ, פתיחה רשמית בממד ראש העיר, ופתחתי מקום לעסק בעיר מודיעין, איפה שאני גרה. ויש לי היום מקום לאותו קונספט, מקום לסדנאות, מקום לארוחות שף וקייטרינגים, וכל מה שמשתמע מלנהל עכשיו עסק לכל דבר ולא עסק מהבית, אם זה שכירויות ואם זה להעסיק עובדים ואם זה הכל, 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 הכל מכל הכיוונים, וזה ליגה אחרת, זה כבר משהו אחר. זה כבר לא לעבוד מהבית, זה לא אותו דבר. זה כבר לא עסק קטן. זה כבר לא עסק קטן, זה כבר תכלס למה שנאמר, קפץ למים העמוקים. כן. וזה הודות לתוכנית העסקית. אתה אותה עם השמע, ואני לא יודעת לשחות, ובמקרה הזה ששחר לימדה אותי לשחות. נתנה לך את הכלים להצליח. כן. מעולה? אין ספק שעל את האומץ, את הרצון ואת הנחישות לקחת את זה, אבל... זה חייב לבוא ביחד. זה חייב לבוא ביחד. כי את יכולה להגיד, והלכה למעשה, אם לא יישמו את זה, זה לא יהיה... לחלוטין. אני מלווה לא מעט שלקחו את התוכנית כמו שהיא, והיא עומדת כאבן, הופכין שלא עובדים איתה. אצל תאה לא הייתה שאלה בכלל. אבל את נתת לה ביטחון. ברגע שנתת לה ביטחון והיא ידעה שהיא יכולה לעשות את זה, זה כבר הגיע... ועוד משהו, וזה נורא פשוט גם, כבר יש, הגענו לשנת 21, וכבר יש עסק חדש, כלומר, קונספט חדש והכל, אז אותה תוכנית עסקית,
היה מאוד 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 קל להתאים אותה עכשיו לדרך החדשה. כי... וזה היה פשוט להכניס את המספרים נכון ולהסתכל על התמונה, וזה פשוט הרבה יותר קל. מעולה, אין ספק מעולה. שברגע שעוברים את המחסום אחרי חודש, חודשיים, זה כבר משהו שהופך להיות... הכל מתחיל ונגמר בפירוק החסימות ופירוק הפרדיגמות שלנו. תראה, יש משהו שאת רוצה להוסיף? מה שאני רוצה להוסיף, תבואו לאכול חצ'פורי אחרי החג. קודם כל, אם תרצו לאכול חצ'פורי טעים, אפילו מהקריות, שווה להגיע עד אליי. אז תעלי בבקשה בתגובות, אנחנו מחכים פה במהלך השידור לראות את האתר שלך, תרשמי בתגובות, איך אפשר להשיג אותך, איך אפשר לראות, ואיך אפשר להגיע אליי. בשמחה, ואני ממליצה באמת, קודם כל מכל הלב, והכי מניסיון, מי שצריך ליווי, ומי שצריך הכוונה, שחר היא הכתובת. תודה רבה, תודה רבה לך. תודה, תודה. להתראות. תודה. שומעים על הקול שלה, שהיא נלהבת גם ממה שהיא עושה. שזה משהו שהוא באמת, זה לא מובן מאליו. לא הרבה אנשים עוסקים במשהו שהם גם אוהבים, ויש להם את הכמיהה לעסוק בזה. יש לה ממש... וזה גם חלק מהתוכנית שלך? תראי, כשאני מלווה עסקים קטנים, זה בדרך כלל אנשים שבאמצע החיים החליטו שהם עוזבים את העבודה עם התלוש משכורת, כן. ולוקחים את התשוקה שלהם והופכים אותה לעסק. אז בין אם זה קונדיטורים, ואני מלווה את ג'אן החן ממאסטר שף שהיא שוקוליטרית, איך קוראים לזה? איפה כל האוכל? לא חשבתי. בדרך. זה שולחן קטן, כמו בערוץ 13, כמו בבוקר, נרחות בוקר. יש גם סוכנות. היא הביאה את האקסלים. היא הביאה את האקסלים. בפעם הבאה אנחנו נערך את הקונדיטורים. היא הביאה את האקסלים איתה. אבל הם לוקחות את התשוקה, זה אנשים שלוקחים את התשוקה שלהם באמצע החיים, הם מחליטים שהם פותחים עסק. אז בקטע הזה, ברוב המקרים, זה די מתלבש בול, כאילו, לקחת את הדבר שאתה הכי אוהב לעשות, ולטפל באנשים, לבשל, לאפות. העניין הוא שצריך להבין שברגע שהלכת למס הכנסה ופתחת את העוסק פטור, העוסק מורשה, באותו רגע הפכת להיות גם העובד בעסק שלך וגם המנכ״ל. ואת החלק של להיות המנכ״ל, את זה שוכחים. מה שקורה לעסקים קטנים זה שהם הופכים להיות השכירים בתוך העסק, ואין שם מנכ״ל למעלה. ושם זה המקום שאני נורא רוצה ללמד אתם. זה האיזון הזה, נכון. כן, באמת כאילו, מעבר ללמד אותם איך לעשות את התוכנית העסקית, להסביר להם או ללמד אותם את המקום הזה שפתחתם עסק, בואו תבינו מה המכלול הזה דורש ממכם כבעלי עסקים היום. זאת אומרת, גם כשאת בונה תוכנית עסקית, אז זה מעבר למספרים, אפרופו מספרים וטבלאות ונוסחאות. המספרים מבחינתי זה הקטע הקל, הטכני, הפשוט. כאילו הדבר זה... הקשה, הדבר הקשה, תהיה אמרה את זה לא מעט פעמים, וגם שחר חזקה אותה, זה הנושא של הנחישות, וזה נכון. יחבר אותנו גם כן למאזין הבא, וזה סיפור אישי שלנו. שלי ושל שחר, מה שקשור, אתה יודעת, בנושא של נחישות ומוטיבציה, שזה מחבר אותנו גם לתוכניות קודמות. היה לנו סיפור, לי ולשחר. שחר מלווה אותי כבר, שוב פעם, כמו כמעט שנה. והיא ראתה בן אדם שנחוש בדרך שלו לצלוח קדימה, נכון? זוכרת את זה? לגמרי. אני זוכרת גם את התקשור שקיבלתי שם. ואז היא שאלה אותי, ואז אומרת לי, תגיד לי, איך לעזאזל יש לך כוח לקום בחמש? כי דיברנו מה אני עושה. אין לו כוח באמת לקום בחמש בבוקר, אבל אין לו כוח, הוא לא אוהב את זה. אז זהו. הוא אמר שהוא לא אוהב את זה. יפה. ואז בא ככה, ואז התחיל ככה, ואז היא אומרת לי, איך יש לך כוח לקום בחמש? אמרתי לה, שרה, אני לא אוהב לקום בחמש וחצי בבוקר. הוא אמר את זה תמיד. הוא אומר את זה. אני אומר את זה כל... יש סיפור מאחורי הדבר הזה. ויש מאחורי זה סיפור. ואז אמרתי לה, אני לא אוהב לקום בחמש וחצי בבוקר. אני לא נהנה מבאמת לקום בחמש וחצי. יש את המועדון החמש בבוקר, אחלה, חבר, אפשר לעשות את זה. אני מגלה לכם סוד. בכל שעה אפשרי לעשות איתם אימונים. נכון שבחמש וחצי בבוקר, כאילו זה הרבה יותר סבבה, אבל אפשר. הוא כל פעם אומר לי, אני עומד לבטל את המתאמנת. הוא עומד להגיד שאני לא יוצא. ממש, כאילו ברמה של לשלוח הודעה. ואז היא... ואז מה היה? מה היה שחר? מה היה שם? לך על זה, שלך. ואז עלתה שם המילה מוות. וזה היה נורא חזק, כי הוא ממש נלחם עם המקום הזה של לקום בבוקר, ועל פניו זה לא סביר למי שכבר כל כך הרבה זמן רץ מרתונים, איירון מן, כאילו זה לא הגיוני, זה...
איך הסטטיסטיקה אומרת אחרי 21 יום זה כבר הופך להיות הרגל? והוא אומר לי, לא, אני לא שם. אין לי הרגל. זה לא הרגל, אין לי הרגל, אני נלחם בזה יום-יום. התחלנו לדבר ולנסות להבין למה, כי עלה לי נורא חזק, למה המקום הזה שם. אבל זה עלה, באתי, זה עלה מהמקום הזה של כאילו, היא לא התקנה אותי שהיא עושה איזושהי פעולה מסוימת. בזום זה, אני לא... זה היה בזום, זאת אומרת, זה היה בזום. אנחנו להתקן. מדברים כאילו שיחת חולים. אני משחקת עם הקלפים. ופתאום היא כאילו שולפת לי את היציאה הזאת. מה אמרת לו? אמרת לו, אני רואה מוות? היה לי שם איזשהו חיבור למוות, וניסיתי להבין, לפעמים אני רואה את הדברים, אבל אני לא יודעת לחבר אותם לבן אדם. אני לא יודעת למה שלף את הקלף ולמה שעלה. אני יודעת להגיד מה אני רואה שם, אבל אני לא בהכרח יודעת להגיד מה זה, מה... התחלנו לדבר, והוא סיפר את כל ההיסטוריה, אנחנו... את מה, את איך ולמה, חייו. איך מה ולמה, איך זה מתחבר המוות אליי ולחמש וחצי בבוקר, אנחנו נמשיך מיד אחרי השיר של אליי בודנר ואביב אלוש, הכי קרוב אלייך. אני מתה על השיר. שיר יפה. כן, אין לי הסבר למה, אני רק אוהבת אותו. אנחנו מיד חוזרים, אל תלכו לשום מקום, מבטיח לכם, סיפור מטורף. שמנצחה גם ברגעים הכי קשים נשאם איתך ולא ברוחה זאת אהבה כזאת ללא כאב זאת אהבה כזאת שאין בצער אז ריבונו של העולם תגיד מתי כבר יפתח השער תגיד מתי בחרנו להיות שבועים בתוך שקרים ופחד את האומץ לנסות לראות מה שקבעו מתחת וכל הזמן מול העולם הזה תסתכל, צוחק עלינו אז ריבונו של העולם תגיד מתי יהיה שלום בינינו שם איך הייתי מאושר עומד מולך ושם נשקיע אותי עכשיו הכי קרוב אליי שם כל העצב בעולם כל הצער לא קיים נשטפנו אל הים ואז חוזר אליי תגיד מתי הפכנו להיות כל כך לבד בתוך עצמנו ומה יהיה עם המדבר הזה הוא לא מפסיק לסגור עלינו וכמה כעס בעולם הזה הכי קרוב אליי שם כל העצב בעולם כל הצער לא קיים נשטפנו אל הים ואז חוזר אליי שם איך הייתי מאושר עומד מולך ושם נשקיע אותי עכשיו כן שם כל העצב בעולם כל הצער לא קיים נשטפנו אל הים
תודה שחזרתם אלינו, ולפני שנעלה עוד מזינה שרצתה לנו לשידור, אנחנו נסיים את הסיפור כפי שהבטחתי לכם, ואז שחר פתחה מ-out of the blue את המילה מוות, והתחלנו לקשקש את המילה מוות, איך זה מתקשר לחמש וחצי בבוקר. ושאלנו, כאילו דיברנו על ההיסטוריה שלו. ומי שלא יודע ומי שלא מכיר, אני שירתתי בצנחנים, והפיגוע בבית ליד, הפיגוע בבית ליד שהיה ב-25 לראשון 1995, נהרגו 22 חברים שלי, 21 חיילים ואזרח, ואחד מתוך אותם הרוגים ישן מיטה לידי, ואני לא קמתי בבוקר לבסיס. אני לא קמתי בבוקר לבסיס, ואני לא אשכח את זה שאמא שלי לא הפסיקה לצלצל בטלפון, אז הטלפון חוגה, לא היה סמארטפונים וטלפונים, ועד שהטלפון, הטלפון היה בקצה השני של הבית, כי לא היה כמו היום לכל בן אדם היה טלפון, או בכל חדר היה טלפון, והייתי צריך לקום כדי לענות לטלפון, והיא לא הפסיקה לפקוד בטלפון, אני לא אשכח את זה, ואני לא מבין מה היא רוצה. ואז היה את הפיגוע, אז סביר מאוד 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 להניח שלא הייתי יושב פה היום איתכם בבוקר, אם הייתי קם בבוקר, וזה מתקשר ל... לקום בבוקר? לחמש בבוקר. לקום בבוקר שווה מוות, אם הוא ממשיך לישון, אז זה חיים אצלו. והתת מודע שלנו אוסף את האינפורמציה הזאת, אנחנו לא תמיד מבינים את ה... חיבור שזה עושה למציאות היומיומית שלנו, אבל זה נמצא שם. בעמוק עמוק, לא לקום מודע בבוקר, בתת מודע, זה שווה חיים. אז איתנו נירית. נירית, את שומעת אותנו? לא, אסנת. אסנת, סליחה, אסנת, אסנת, אסנת. אסנת? אסנת, את שומעת אותנו? אסנת? אסנת, את שומעת אותנו? לדעתי הרדיו אצלה פתוח משהו. האם אסנת שומעת אותנו? פתוח שם רדיו משהו. יש אצלה, אנחנו ננסה לעלות את אסנת עוד הפעם על הקו עוד מעט. אסנת פה, כן. אסנת פה, את שומעת אותנו? כן. כן. מעולה. אסנת, בואי תספרי לנו בקצרה מה את עושה ואיך את הגעת לשחר. אז אני מלווה אנשים, אתה שומע אותי? שומעים מצוין. מעולה. אני מלווה אנשים בתהליכים של שינוי וצמיחה בחיים, דרך עיצוב סביבת החיים שלהם. שזה אומר? שזה אומר שאני לוקחת את הלקוחות שלי יד ביד, ועוברת אותם, מעבירה אותם תהליך דרך הסביבה שלהם, דרך עיצוב הסביבה, דרך ארגון וסידור החפצים בסביבה, בשביל ליצור סביבה שתתמוך במטרות שלהם, באיכות החיים שלהם, בהתנהלות היומיומית. זה קשור לפנקשווי? בעצם שינוי שמתחיל מהבית. זה קשור לפנקשווי או שאין לזה קשר? יש אלמנטים מהפנקשווי, היום יש כבר נוירו עיצוב, שזה כבר מתחום, לקחו את העיצוב לפן היותר מדעי, אבל זה עובד אותו הדבר. שיטות לסדר וארגון, והרבה מאוד כלים להתפתחות וצמיחה אישית שמשולבים בתוך זה. אוקיי, ואיך הגעת לשחר? הגעתי אל שחר. קראתי לו בקלפים. אני אומרת שהמפגש הראשון שלנו היה בכלל עם הקלפים בנטוורקינג. המפגש הראשון שלנו כנראה היה כשהייתי עם ילדה מאוד קטנה, עם בני משפחתי, היא הכירה את אחי הגדול, אבל בבגרותי ובעבודתי דרך ארגון נטוורקינג. היא אמרה פה משהו, אנחנו לא... הסתבר שאני הייתי חברה מאוד מאוד טובה של אחיה ואשתו, שהם חברים שלא ידעתי בכלל, שהיא הייתה אחות קטנה, זאת אומרת, היא כנראה כשאני הגעתי לבקר שם לפני 20 שנה, היא הייתה הלדה קטנה שאני לא... אתה גוזל. כן, ורק עכשיו נפגשנו לפני שנה ומשהו, שנתיים. איך נפגשתם? ועשינו את החיבור. היא הדליקה אותי ברגע שראיתי את הקלפים. אוקיי, איך זה קרה? מה זאת אומרת הדליקה אותך? איך הגעת לשחר? איפה פגשת את שחר? בנטוורקינג. במפגש נטוורקינג, אוקיי, ואז מה קרה שם? ואז בהפסקה לדעתי זה היה או משהו, ישבנו עם הקלפים.
את איתנו? כן, כן, אני איתכם. את זוכרת מה קרה? מספרת. אני זוכרת מה קרה, היא פשוט התיישבה מולי בקטע של קירות אחת עם השנייה ופתחה את הקלפים. ככה, out of the blue. זאת השיטה שלה, כן. הנה, גילינו סוף סוף, זה הצעה החוצה, איך היא משווקת. אוקיי, סליחה, תמשיכי. ככה, כמו שאני אוהבת בפנים. עכשיו, אני גם מאוד התחברתי לחיבור שלה עם הקלפים ועם הייעוץ העסקי. זאת אומרת, אני באתי מהעולם הרוחני ויותר ככה הומני. והיא באה מהפן העסקי והמספרי והמאוד קשה, ופתאום היא אמרת לי, היי, אבל יש פה גם קלפים. אז וואו, איזה יופי, יש פה משהו שאני יכולה להסתדר איתו. ואז מה קרה? זה כאילו אומר, לאנשים שממש קשה להם עם אקסלים, משהו בקלפים, בתת מודע, בזה, מרקח כאילו אותה, כאילו הופך את האקסלים ליותר רדידותיים. הם בסוף נפגשים עם האקסלים, אתה... אי אפשר להתחמק. אי אפשר להתחמק, אבל כאילו בתת מודע רגע היא רוחניקית כזאת, אז אולי האקסלים, אולי האקסלים שלה גם כן רוחניקים כאלה? אז אסנת, בוא תספרי לנו מה היה קודם. אז אם הייתה לי אפשרות, אז לא היו אקסלים, זה היה רוחניקי עד הסוף. זה היה כאילו בלי לדעת. ואז מה גרם לך למעשה לקחת את שחר ביחד עם הקלפים ולעשות את התוכנית העסקית? הצורך שלי באמת במיקוד, בממש להתמקד במה צריך העסק, איך אני משיגה את זה דרך העסק, דרך המספרים, ואיך אני מגשימה את היעדים הבאים שלי. זאת אומרת, הייתי צריכה, הגעתי למצב שאני צריכה לעשות סדר, כמו שאני עושה סדר בבית, סדר חד משמעי גם בעסק, באיך שהוא אמור לעבוד, וככה גם להגדיר טוב יותר את מי אני ומה אני, שזה שחר עם הגישה שלה והכלים המופלאים שלה יכול הובילה ועזרה לי ככה להתפקס על עצמי. אז מה שאת אומרת שלמעשה שחר נתנה לך כלים לצמוח בעסק שלך באמצעות התוכנית העסקית שביחד בניתם. כן, גם באמצעות התוכנית העסקית וגם באמצעות, אנחנו עדיין, אנחנו בתוך התהליך. אבל גם בתפיסה שלה את העולם העסקי, את איך שהיא ראתה את העסק שלי בתוך העולם. זאת אומרת, זה כבר הידע והניסיון שלה בתור שחר, בתור מאמנת עסקית גם. אוקיי, ואז היום את יכולה להגיד למעשה שביחד כל החבילה של אם זה האימון העסקי ואם זה התוכנית העסקית, ביחד למעשה עוזרים לך היום להיות ממוקדת יותר במוצר שלמעשה את אותו מוכרת החוצה? בטח, בטח. גם כיוון שאני מגיעה עם מוצר שהוא כביכול משהו חדש לחלוטין, זה לבוא ולהסביר לאנשים בצורה יותר פשוטה ויותר מפושטת מה אני עושה ואיך אני עושה את זה, אז באמת שחר ככה ליוותה אותי באיך לבנות את זה נכון, ואיזה לקוחות נכונים עבורי, ומה אני מחפשת בעצם, איך אני מגיעה לאנשים שרוצים את מה שהמצאתי, בצורך העניין. אז יש לך סדר בחיים עכשיו. כן, אני אוהבת סדר בחיים, זה חשוב. לגמרי, לגמרי. שחר, רציתי לשאול. אסנת גם יוצרת מדהימה, אבל זה... אוקיי. בת, את רצית לשאול אותה משהו את אסנת? לא, אני אשאל אחרי זה את שחר. אז אסנת, יש לך משהו להגיד לנו, ולפני שנמשיך, אגן, לפני שתגיד משפט אחד לסיכום, אנחנו נשמח שתשאירי בתגובות איך אפשר להשיג אותך, מה את מציעה היום, כדי שידעו ליצור איתך קשר. אני אשאיר בתגובות בשמחה, תודה, ואני רוצה רק לציין באמת לסיכום את השירות של שחר ואת השילוב הייחודי שלה, שהוא משהו חדש, מרענן, ושיכול להוביל לדברים ממש טובים. אז תודה רבה. ואין ספק שלי ממש כיף לעבוד איתך, והיצירה שלך היא מדהימה בעיניי, ומה שאת עושה עם אנשים. אני לומדת. כל עסק חדש שאני מלווה מבחינתי זה עולם חדש שנפתח בפניי, וזה מדהים לראות שאנשים זה לא רק העסק, זאת אומרת, הם מביאים איתם לתוך העסק שלהם הרבה מאוד ידע וכלים, וגם אצל אסנת זה ממש בא לידי ביטוי. אסנת, תודה רבה. תודה רבה, אסנת, תודה רבה. תודה לכם, ביי ביי. ביי, להתראות. שחר, כשאחת כמו אסנת מגיעה אליך, שהעבודה שלו היא לא נורמטיבית, זה לא משהו שאנחנו נפגשים איתו ביום-יום שלנו, והיא באה לך בעקבות פתיחה בקלפים, שזה מה ששאלתי אותך בהתחלה, קהל היד לאן הוא מגיע, אם לזה ולזה,
וזיהית פוטנציאל בקלפים? כי זה משהו שהוא, את יודעת, לא שומעים עליו. אני לא זוכרת להגיד לך שספציפית איתה בכלל דיברנו על העסק כעסק בפתיחה של הקלפים, אבל היה איזשהו חיבור ועלו כל מיני דברים, ואני חושבת שבעקבות זה היא סיפרה לי, יש לה סיפור חיים מרתק, היא גם מרצה על הסיפור חיים שלה, היא התמודדה גם כן עם תהליך מאוד מורכב, והיא היא, כאילו צלחה אותו והיא מספרת על זה היום. ואני חושבת שבעצם בתוך המפגש הזה, כשמהצד השני אני גם עושה ייעוץ עסקי, אז זה מייצר אצלי הבן אדם מולי את, את המקום הזה של אוקיי, זה מתחבר לי. אני, את שואלת את זה, אני חושבת שזו שאלה ששאלת אותה כמה נכון, פעמים. נכון, נכון. אני לא באמת חושבת שאני יכולה להגיד לבן אדם זה מתאים לך או לא מתאים לך, או לשלול ממישהו, כי אני באמת מאמינה באמונה שלמה שאם זה משהו שאתה רוצה, ואתה תשקיע את כל כולך, אתה תגיע אליו. זאת אומרת, אני לא מאמינה שקלף יגיד לך, לא, אל תעשי. אני יכולה לראות שם הדברים שאולי הם פחות נכונים, ואז להבין למה ולדבר, וקצת להבין אותם יותר לעומק. אבל אם אני היום באה לך ואני אומרת לך, אני לצורך העניין בעלת, יש לי שני מקצועות, בסדר? המקצוע האחד שלי שאני מעצבת פנים, ולאור מה שאני עברתי, גם לי יש הרצאות להעצמה נשית, שאני מספר את הסיפור שלי. ואני באה לך ואני אומרת לך, תקשיב, אני חייבת לתת גז על עסק אחד, כאילו, וואלה, אני צריכה... את רואה בקלפים כאילו לכוון אותי אם לקחת את זה או את זה, אני צריכה לבחור. אני אוכל לראות מה נכון לך, מה יותר נכון לך, מה, ומה אולי פחות נכון לך בתוך הדבר הזה. אבל אני כמעט בטוחה שגם יעלו דברים אחרים. בדרך כלל. זאת אומרת, יעלו חסמים. תגידי, את בכלל צריכה להיות ציירת. את יודעת, באחד מהדברים, אחד מהדברים שעוברים גם, סליחה רגע, שאני נכנס לדברים שלך, אחד מהדברים שבן אדם... לומד לעבור בתהליך אימון שגם שחר משתמשת בכלים האלה לפני, גם עוד לפני האתר עוד זה. למעשה, לכל אחד מאיתנו, עצם עובדה שיש לנו את השאלות, יש לנו גם את התשובות עמוק עמוק בפנים. ישנם הרבה מאוד טכניקות שעוזרות לאותם מאמנים, לנו כמאמנים, להוציא את התשובות, לעזור לך, להגיע לתשובות האלה בתוך עצמך. עכשיו, אחד מהדברים הכלים הנוספים שיש לשחר, כי הרי גם אם אני בא ואני אומר לך, אוקיי, אנחנו עוזרים לך על ידי שאלת שאלות הנכונות להגיע לתשובות, אז עדיין באות ועולות עוד, צפות עוד כל מיני שאלות, ואתה יודע, זה כמו חוליה בשרשרת שאנחנו יכולה להיות אינסופית. זה מה שאימון עושה בדרך כלל. אימון, בעצם אתה בהקשבה נקייה, אתה שואל שאלות, כמו הבחור שאלתי מתי היה לי כסף ויצא קלף הסרטן. כל מה שעשיתי זה לשאול אותו שאלה, זה מה אתה חושב על אנשים שיש להם כסף. הוא העלה את התשובה, זאת אומרת, זה בא ממנו, הוא הבין את התשובה תוך כדי, הוא הבין את התשובה לשאלו, כן. של, לשאלה שלו תוך כדי שהוא ענה. והקלפי טארוט שלמעשה שחר הם משתמש כלי בעיניי. הם כלי נוסף שמצד אחד, בתהליך אימוני הוא תהליך שיכול להיות ארוך. ואני מניח שחר תכנית... הוא קצת חותך את כל הוא חותך הרבה מאוד שלבים בתוך כן. התהליך הזה. כמה זמן תהליך כזה, באמת, אפרופו... רגע! זה השאלה לא טוב. לפני שאנחנו מדבר על התהליך הזה, יש לנו למשה, הבעלים והמעשית של התחנה, יש לו שאלה לשחר, שהוא רוצה לשאול, ולפני שאנחנו נעשה את זה לייב, אנחנו נצא לשיר אחרון, של גזוז, לכבוד הקיץ, אז לכבוד משה, ולכבוד הקיץ שאוטוטו דופק לנו על הדלת, אנחנו רוצים לשיר אחרון של גזוז, ואז אנחנו נענה לשאלה של, בתיה, ונעשה למשה, נענה לו לשאלה שלו. אז שתי דקות, ואנחנו חוזרים אליכם. לא ללך לשום מקום, הולך להיות אש. לכבוד הקיץ שהגיע, כתבתי שיר, אמנם אני עוד לא מזיע, אבל איני מסתיר את שוקתי אל העונה ששמה קץ לקור. ולכבודה עם עיפרון כתבתי שיר מזמור. גם יצאתי פעם אל חוף ביום אביב, צמיחה מבד עיתון ביד.
שמש מסביב. מצאתי חול פנוי מכל אדם ובהמה, ואת עצמי פרקדתי בין ים ליבשה. גלים על פני המים ושקט של שמיים, חלום אביב עולה ואותי הוא ממלא. מציל בתל שכב בצל, השגיח על הנוף, ושתי זקנות על כיסאות אמרו לו בוקר טוב. אדון פועל המתעמל פשט מכנס שחור, הוריד חולצה נתן קפיצה וסלת לאחור. גלים על פני המים ושקט של שמיים, חלום אביב עולה ואותי הוא ממלא. תודה שחזרתם אלינו, וכמו שהבטחתי לכם, אז הולך להיות עכשיו סופר מעניין. משה. משה הצטרף אלינו לשידור, והוא הולך לשאול את שחר, שאלה שמעניינת אותו ומעסיקה אותו מאוד. משה, שלך הלמה. שלום שחר. היי משה. עשינו הכנה קטנה לפני, שאלנו. כאילו, נתתי לו למשוך את הקלפים, אני עוד לא ראיתי אותם, עוד לא פתחתי אותם. מה הייתה השאלה? בוא נתחיל מה הייתה השאלה. אמרו לי שאת אלופת העולם. אני רוצה לדעת איפה את רואה אותי בעוד חצי שנה. אוקיי, אז... משה, איפה היית רוצה להיות בעוד חצי שנה? ברדיו FM. אוקיי. שזה אומר? רדיו FM. מה זה אומר מבחינתך? שזה יגדיל את הפוטנציאל של הרדיו. את המאזינים. ומה זה יעשה לך? לי אישית? לך אישית. כיף. אני לא מרוויח מזה כלום. וזה... ואם תהיה ברדיו FM, איך אתה תרגיש? איך? ואם תהיה ברדיו FM, איך תרגיש? אני ארגיש מעולה. שהגעתי סוף סוף למה שאני רוצה. וזהו? ואז אתה תהיה מסופק? וואו. עכשיו אתה חווה, כאילו עכשיו יש איזה קושי בתוך המקום הזה, זה לא נמצא במקום שאתה רוצה שזה יהיה. יש איזה קושי, זה די כאילו,
מתערבב שם בבטן, קלף המגדל הבוער, כאילו מעיד על איזשהו... תראי למצלמה, תראי למצלמה. מעיד על סערת רגשות בנושא, על מחשבות, על משהו שהוא ככה כן מתערבב אצלך. אני כן יכולה להגיד לך שזה יהיה תהליך, כאילו, אתה צריך לדבר, להוציא את זה החוצה, זאת אומרת, זה ממש משהו שאתה צריך, אני לא יודעת אם יש שיווק למקום, או אם הדבר הזה יוצא החוצה באיזשהו אופן, כי זה נראה שכל מה שאתה אומר זה בעיקר, זה רצונות שלך עם עצמך. נכון. אתה לא מדבר אותם הרבה החוצה. לא, אני מדבר. כאילו, מדבר אותם ומוציא אותם ברמה של... אני דיברתי עם ראש העיר על זה, וראש העיר גם הבטיח לי שנחכה לבחירות, שנגיע שיהיה שר תקשורת, והוא מבטיח שהוא יעבוד על זה בכל כוחו. כי מה שאני רואה פה זה שזה צריך לצאת החוצה, זה יגיע בסוף למקום שהוא יהיה הרבה יותר יציב ממשהו נכון. עכשיו, זאת אומרת שיהיה קלף הירח מדבר פה על עמודי תווך, על מה שנמצא סביבנו והוא יציב, בדרך כלל כשמדברים על משפחה וזוגיות אז זה ההורים, אבל יש פה מקום של העתיד של המקום, זה להגיע למקום יציב ולמקום טוב, אבל זה משהו שחייב לצאת החוצה, זאת אומרת זה משהו שצריך לדבר את זה, החוצה. זה כאילו הוא נורא רוצה, אבל זה בפנים. אני אגיד לך למה. זה מה שאני רואה כאן. אני עד לפני חודש וחצי, חודשיים, הייתי לבד כאן. זאת אומרת שאני ניהלתי את הכל לבד. ולפני חודשיים החלטתי שאחד השדרניות שלי, טובה ספורטס, שהיא תהיה הסגנית שלי כביכול, מספר שתיים. היא אישה שיודעת להזיז הרים. טוב, את שומעת אותנו? אנחנו יודעים שאת שומעת אותנו. היא שלחה לנו בתגובות שהיא מאזינה לנו מבטומי, היא בחול. וואו, בטומי. היא גם אוכלת חצ'פורי. והיא לוחצת בכל כוחה כמה שרק אפשר לקדם את הרדיו, לעשות פרסום לרדיו, להגדיל את כמות המאזינים. והיא באמת... אני רואה בה הרבה שינוי. אני מסתכלת, ברגע שזה ייפתח, זה ירוץ קדימה. זאת אומרת, ברגע שהדבר הזה ישתחרר, כי יש איזה משהו שכרגע תקוע. זאת אומרת, זה לא... כן. ברגע שהדבר הזה ישתחרר, אז הצמיחה של זה תהיה מאוד מהירה ומאוד... זה תקוע בגלל המצב... ובגלל שצריך להוציא את זה החוצה. אני לא יודעת... מה זה החוצה? יותר מזה שאני הוצאתי את זה לראש העיר? אין יותר. אני לא מכירה את ראש העיר, ואני לא יודעת מה זה. ראש העיר שלנו זה אחד ויחיד. יכול להיות שצריך איזושהי... גם אני לא יודעת, אני עוד פעם, זה מהמקומות של השיווק, זה פחות התחום שלי ואיך להוציא, אבל לייצר איזשהו, מה? צריך לייצר איזשהו... זה בדיוק המקום, אפרופו משה, אם אנחנו דיברנו על תחילת השידור ושמדברים על תוכנית עסקית, זה אחד מהמקומות שצריך כדי לקחת את התחנה הזאת לצעד אחד קדימה, זה לשבת. להבין מה היעדים. תשב אתה עם מי שאתה רואה לנכון. ותבנה לך את החזון, את המקום הוורוד שאתה רוצה להגיע לה. ואתה אומר רדיו FM, אחלה, מעולה. מעולה, ואני מאחל לכולנו שנהיה שם. ועכשיו לבוא ולהגיד, אוקיי, אחלה. זה החזון שלנו רדיו FM. עכשיו בוא נבנה תוכנית עסקית. גם לדבר אומר? את זה במספרים. אסף, בדיוק. מה היעדים? כמה מאזינים אתה רוצה? כמה אנשים, כאילו, לאן אתה רוצה שזה... מי אתה רוצה שיקשיב לתוכנית? אין כמה מאזינים. הכי הרבה. יפה, מספרים. הנה זה... גם לדבר מספרים, גם נגיד אני רוצה שיהיו לי 10,000 מאזינים. תראי, לא. אני, לי יש, לנו יש כאן בחודש מעל 400,000. יפה מאוד. בחודש. מצוין. בכללי. קצת פחות, קצת יותר. מבינה, יש שדרנים שפחות פופולריים, יש שדרנים שמאוד... רצים קדימה. משה מצוין. זה דרך אגב זה העניין זה של אחד, הזמן עד שזה יגיע לציבור. זה אחד מהדברים שאנחנו מדברים כשבונים תוכנית עסקית. אתה מדבר עכשיו מה יש לך. היום יש לך 400,000 מאזינים בחודש. זה מדהים. אוקיי? זה מדהים. עכשיו אתה אומר,
אתה אומר לעצמך, אני רוצה 500,000, אני רוצה 1,000,000, אני רוצה 2,000,000, אוקיי? זה בסדר, זה בסדר להגיד את זה. אני לא יכול לעשות הכל לבד. יפה, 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 יפה. ולכן, מה שאנחנו באים ואומרים, זה קודם כל אומרים מה אתה רוצה. מגדירים את היעד שאתה רוצה. ועכשיו אומרים מה צריך לעשות כדי לעשות את זה. בשביל להגיע ליעד הזה. כדי להגיע למספר הזה, מה צריך לעשות? אף אחד לא מצפה שמשה בגילו הצעיר, אוקיי? יעשה את הכל לבד. זה בסדר. ואז אתה אומר, אוקיי, אני יודע שאני יכול לעשות 1, 2, 3, 4. אוקיי? אני יכול להשקיע. עכשיו אני רוצה עוד אנשים לידי שישקיעו. הנה פה מאחורי הויטרינה. מאחורי הויטרינה יושב חבר שלי, שהוא למעשה האיש המיתוג שלי, והוא עשה לי את כל הקמפיינים, את כל הלוגו, את כל הצבעים. יושב פה מאחורי הויטרינה שי פרגן. אני לא יודע לעשות את זה. אמרתי לעצמי, מי יודע לעשות את זה? לקחתי את שי פרגן. אוקיי? אז הוא בא ועושה לי את המיתוג. אתה יודע, עכשיו אני אומר, אוקיי, שי פרגן לוקח כסף. אחלה, כמה? יושב ובונה תוכנית. כמה אני הולך להשקיע שם הכסף? אני רוצה לבנות אתר, אני רוצה גם להגיע ל-X אנשים בעולם. אז אתה צריך לדעת לבוא ולהגיד, אוקיי, מה אני רוצה ואיך אני הולך לעשות את זה. תראה, כשמדובר בכסף, הרדיו הזה הוא רדיו קהילתי. נכון. ככה שאין לנו רווחים. כלום. כרגע. אבל גם חשיפה. לא, לא, כרגע ולא. בסדר, אין בעיה. אין רווחים. אסור לי לעשות שום דבר שמכניס כסף לרדיו. בוא נגיד, אם לא אסף, לא הייתי יודעת שהרדיו הזה קיים. עכשיו אני יודעת שהרדיו הזה קיים, חשפתי אותו לחברים, לאנשים סביבי. זאת אומרת, אם יש פה תכנים שמעניינים אותי, אז אני יודע לשים... אתה יודע, החשיפה הזאת היא למשל משהו שצריך לתכנן אותו, צריך לראות איך... וזה מה ששחר מדברת בקלף שהיא דיברה על חשיפה ולהוציא החוצה. אחד מהדברים שאתה יודע, מתחילים ולאט לאט, אני אתן לך דוגמה. אני באתי לרעיון אצל בתיה כדי לשווק את עצמי, נכון? אתה זוכר? לפני חודש וחצי. מי היה מאמין שחודשיים קדימה אני אשב פה, עם כל שידור שלי סדר גודל של 600-700 מאזינים. מי היה מאמין? אני לא האמנתי את זה על עצמי. לא הייתי מאמין לעולם שכל תוכנית שלי יש 600. אחלה, אני עוד יותר שמח. תודה. אבל מי היה מאמין שזה יקרה? אז עכשיו, באה בתיה, נתנה לי את הבמה, שעה. מפה קניתי את עולמי, נכנסתי לדלת פתוחה והמשכתי קדימה. עכשיו, מה אנחנו באים להגיד? היום אין פרסומות. אחלה. בסדר, גם פעם בטלוויזיה אמרו, אין פרסומות, אומרים בחסות, המילה בחסות. חסות היא שברה את המשחק של פרסומות. עכשיו, אני לא אומר שחסות יעבוד פה, לא, אנחנו לא יודעים. אבל מה ששחר מנסה להגיד בקלף שהיא פתחה פה, זה שצריך לדברר את זה. אנחנו רוצים לדברר את זה, הנה שחר נמצא פה. לי יש גם בעיה, זה לא, זה קל להגיד את זה, מה שאתה אומר. אני בטוח. יש לי פה 23 שדרנים. מעולה. כל אחד בא לשעה שלו. אומר שלום משה, מתיישב לפעמים, מגיעים דקה לפני, הכל מוכן להם, מסיימים, יאללה אני ממהר, הלכו. זאת אומרת, מתוך 23 שדרנים שיש לי, יש לי אחד, שניים, שמוכנים להקדיש מזמנם. ככה שהכל נופל עליי. אני לא מסוגל יותר ממה שעשיתי, אתה מבין? יש דברים שאני הכי מומחה שיש, ויש דברים שאני... מעולה. ואמרת, לא יודע. אין בעיה. ובשביל זה לוקחים אנשים שהם בעלי מקצוע, שיעזרו לך. יפה. אז אמרת דבר יפה, צריך לזה פפלים. מי משקיע את הפפלים? מעולה. אני? יופי, יופי, יופי. עכשיו לא דיברנו, עכשיו אנחנו בשלב, שעוד לא דיברנו על כמה, וגם לא דיברנו על איך. אנחנו לא שם. אנחנו בשלב של מה אנחנו רוצים. ברגע שאנחנו מבינים מה אנחנו רוצים, אוקיי? מוצאים את הדרך לאיך, בונים את התוכנית לאיך. וזה מה ששחר פה ניסתה להגיד לך. אנחנו, למעשה, אתה, יש לך רצון להיות רדיו FM? מעולה. כדי לעשות, להגיע לרדיו FM, אנחנו צריכים לבנות תוכנית עסקית, תוכנית עבודה, שני דברים שהם שונים, אבל בקווים מקבילים, כדי להגיע למקום הזה. עכשיו, אף אחד לא אומר שזה יקרה מחר בבוקר, ואף אחד לא אומר שזה יקרה מחרתיים. אבל אם יש רצון, אם יש רצון, אם יש רצון... רצון יש, חבל על זה. זה מה שחשוב. אתה יודע כמה אנשים אין להם רצון?
יש להם רק צורך. אם לא היה לי רצון, לא הייתי פה. אז אני... גמרנו. אז מפה? תראה, אני בא כל יום, אני בגיל שלי, 8:30 אני כאן, בבוקר. מדהים, מדהים. לכולם אני צריך להכין את השירים שלהם, לא כמו כמוך שמביא בדיסקונקי, להכין להם את השירים, להכין להם הכל, להכין להם תמונה, לחפש שירים למשך כל היום. יש לי פה מוזיקה, שאני יכול לשים מוזיקה ולחזור בעוד חודשיים, זה עוד ימשיך לשדר. ואיך... זה הכל עליי. אני יושב שעות ומוריד מוזיקה ומוריד מוזיקה. איך אמרת? אז כמה? יופי, ומה איך אמרת? הבאת לך עזר כנגדך, את טוב הספורטס. יפה. אז יכול להיות שיש... יכול להיות. אז יכול להיות שיש אדרנים שתמורת... גם אני וגם טובה... ביחד הגיעו רחוק. לא נצליח להגיע לטוב. אנחנו נגיע. יאו! נגיע. צריך אולי לייצר איזשהו קונספט שיש פה לשדרנים במה, ואז עם הבמה הזאת שהם מקבלים, הם גם תורמים את חלקם. צריך למצוא, יש כל מיני... משה, לאט לאט, כמו שאמרת, יש תהליך, לאט לאט מוצאים את הדרך. אבל זה יגיע. זה יגיע. יש לנו את הקלף? יגיע. קח את הקלף, תשמור לך אותו. משה, תודה רבה לך, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. ולפני שאנחנו נסיים את השידור, שחר. איך סטיב ג'ובס אמר? מבחינתי סטיב ג'ובס הוא היזם הכי גדול בעולם. לסטיב ג'ובס יש משפט ענק, להיות האיש הכי עשיר בבית הקברות זה לא מה שחשוב לי. ללכת לישון בלילה ולהגיד לעצמי, עשינו דבר נפלא היום, זה מה שחשוב לי באמת. שחר, עשינו דבר נפלא היום, כמו שעשינו דבר מדהים היום. תודה לך שוב פעם על הבמה. נהניתי מאוד, בתיה. הגעתי בסוף כזה. את ענקית. להגיד תודה. תודה רבה על הכל. תודה רבה ש... תודה רבה שהיית פה עזר כנגדי, ושיתפתי איתי פה פעולה. תודה שהזמנתם. שחר, תודה שבאת. תודה שהזמנתם. מילות הסיכום שלכם. היה ממש נעים להכיר אותך. נעים חכה שתפתחי לי גם, שכולם יצאו מהחדר. רע. שמקבים את האורות, כמו שאומרים. הייתי באה באהבה. ממש. לימדת אותי משהו חדש היום. זה שני דברים שנתקלתי בהם באמת כאילו בתחום העסקי. ואף פעם לא שמעתי להם. חשבתי עליהם, אבל כל פעם הייתי רצה מזאת שפותחת לי בקלפים, לזאת שאחר כך כאילו איך לתרגם את זה בעצם. כי הייתי באה והייתי אומרת, תשמעי, היא אמרה לי ש... ובעצם את פותרת פה בן אדם אחד שעושה את הכל, שזה מדהים, ומי ש... ולא רק רוחן, כי מי שבכלל מאמין בכלל באמונה שלמה בדרך הזו, אז זה באמת פתרון מצוין ויעיל, ואנחנו הרי כדי להתקדם בחיים צריכים להיות יעילים ואפקטיביים. אנחנו לא באים לבד, זה לא רק כסף, או רוח, או רגש. אני אישית בטוחה שאני אפגש איתך עוד פעם, זה ברור לי, ואני ממליצה בחום כמובן לכולן. במיוחד אנחנו, את יודעת, אסף הזמנתי לתוכנית שמעצימה נשים, הוא היה... הגבר הראשון שלה, כי הוא בעצמו מעצים נשים, הוא לא, כן, הוא נמצא שם לגמרי. אני בכיוון למרתון הראשון. וואלה. לא. אבל אני כן, אבל אני כן. הוא עובד על זה, הוא עובד על זה. אבל אני כן, והדרך שלו כן. יש לומר שהוא לא מבטר לי, ואני מאמינה שזה יקרה. אני מאמינה שזה יבוא. שחר, מילה משפט לסיכום. שהיה לי מדהים. שאני חושבת שהמקום הזה הוא פלטפורמה נהדרת לתת ערך למאזינים, ואני ממש שמחה על ההזדמנות להיות פה. זו הייתה חוויה מדהימה מבחינתי, אז תודה. וכמובן, תבנו תוכניות, כן, תנהלו את העסק שלכם, אל תתגלגלו, פשוט תלמדו לנהל את העסק. סף, תודה שהכרת לי אותה. בשמחה, ויש פה מאזינה שרשמה לך, בתיה, אחת מהתגובות היפות. יש לך אינטואיציות מדהימות לראות דברים ולפתור קונפליקטים. הקלפים הם כלי, אבל האישיות שלך היא הכלי אמיתי. תותחית על. וואו, יפה. מרגש. זה מסכם את השידור היום. מרגש. תודה רבה לכם, מאזינים, שנשארתם איתנו עד השעה 4, זה לא דבר מובן מאליו, אני מאוד מעריך את זה. ושבוע הבא, אנחנו נתראה שבוע הבא באותו המקום ובאותה השעה, ונושא התוכנית יהיה הומור. ואיך הוא תורם למורל שלנו, ובשביל זה אני הולך להריח את אחד הסטנדאפיסטים הכי מצחיקים בארץ, שבוע הבא ביום שלישי, בשעה אחת,
כבר לא יהיו פקקים. אין חופש, נכון? שבוע הבא אין חופש? לא. אין חופש. אז שבוע הבא הולך להיות אחד הסטנדאפיסטים הכי מצחיקים בארץ, הולך להתארח פה בתוכנית. אתם מוזמנים לעקוב אחריי בדף הפייסבוק שלי ובאינסטגרם, ולגלות מי הסטנדאפיסט שיתארח בתוכנית שלי. וכמובן, מוזמנים לשלוח לי הודעה בוואטסאפ, לטלפון 050-6344-755, או לפייסבוק אסף בראל, או לאינסטגרם אסף בראל, ולספר מהו הסיפור הכי מצחיק שקרה לכם בחיים, ואיך הוא קידם אתכם בעסק או בזוגיות, איך הוא הקפיץ אתכם למקום אחר בחיים. ושלושת המאזינים, הסיפורים הכי מצחיקים, אני מבטיח שהם יעלו לשידור. אז תודה לכם שוב פעם, מאזינות ומאזינים יקרים, על שעתיים מרגשות, מעצימות, היה לי עונג גדול. נתראה שבוע הבא ביום השלישי, בין השעות 1 לשעה 3 בצהריים, ונסיים עם השיר של אברהם טעם, שיהיה לנו שבוע טוב וחג שמח, להתראות. תשאלי בחלומות מה יהיה עלינו גם בעצב גם בשמחות את לא עוזבת היד נכון עשינו טעויות ומי יכול עלינו